גיקי וגיקי יקרים, ברוכים הבאים לפודקאסט נוסף, פודקאסט חדש, רענן, מלא בטוב, בכל טוב, מלא בחדשות, מלא בשאלות. אנחנו בפודקאסט הקודם לא עשינו שאלות? עשינו שאלות, היה נכון? היה ממש כמה. כן, אנחנו נעשה גם בפודקאסט הזה, אנחנו נעשה שאלות, וכמובן, אני רק רוצה להזכיר לכם, שאם יש לכם שאלות חשובות, ממש ממש שבוער בכם, השאלה הזאת בוערת בכם, אנחנו עושים סרטון של 20 שאלות על, אז אל תשכחו לרשום את השאלות שלכם בדיסקורד שלנו, או לשלוח לנו אותם, אינסטגרם, פייסבוק, ווואטאבר, במטה, תשלחו לנו את זה במטה. לא דיברנו על המטה, נכון? אנחנו נדבר על המטה? אני רציתי לדבר על המטה, אבל דניאל גם את זה הוריד לי. דניאל גם את זה. נראה לי נושא פסה כבר. טוב, אין מה, אבל אפשר עכשיו אם בא לכם, אני לא יודע. אין מה לדבר על המטה כל כך, כאילו כולם יודעים פייסבוק החליפו למטה. אגב, מתן, אתה שמעת שיש חברת גיימינג שקוראים לה מטה? כן, והם טובים את פייסבוק ויש בלגן, זה יהיה מעניין. אבל תשמע, ישלמו להם כסף ויגמרו עם העניין. לא, גם בסופו של דבר, לחברה לא קוראים באמת מטה. ברשם החברות יש לך שם אחד, והחברה שאתה מציג, כאילו פייסבוק, לא קוראים לה פייסבוק ברשם החברות. קוראים לה משהו, משהו אינטרנשיונל קומיוניקיישן, בלה בלה בלה. אז זה ממש לא ככה, בטח משהו אחר לגמרי, אבל סתם זרקתי. טוב, אבל גם מטה זה לא השם ברשם החברות, ומותר לך, כאילו אני נגיד עובד על מערכת בבית חולים, זה יש לי מערכת שקוראים לה מטה ויז'ן. אוקיי. אז כאילו... אז אפשר לתבע אותך? זהו, פייסבוק לא, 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 זה מערכת שקנינו אותה מאיזושהי חברה, אז אוקיי, כאילו... אוקיי, סבבה. זה לא שפייסבוק יתבעו את הזה. קיצור, טוב, אז זה היה החדשה שלנו על מטה, אנחנו לא נמשיך עם זה, כי אנחנו לא רוצים זמן מת. הבנתם? מת, מטה, האמת, אנחנו שאנחנו המצאנו את השם גיקוורס, כאילו בהתחלה חשבנו על דיילי גיקוורס, אבל אחרי זה מסתבר שיש עוד גיקוורס, וזה ערוץ סופר קטן, לאף אחד לא אכפת ממנו. לא, ערוץ אמריקאי. נכון, אמריקאי, לא אמרתי שלא. את יודע כמה זה יש להם? כל הספוטיפיי מלא בהם. אנחנו, אם אנחנו נוציא בספוטיפיי... מה זה מלא בהם? יש להם תורת של פודקאסטים בספוטיפיי. הכמות, זה לא שווה לצפיות, כן? בכל מקרה, כמו שאתם רואים, לפודקאסט הזה מצטרפים אלינו. חברי גיקוורס, דניאל, תגיד שלום. שלום, שלום. ומתן... תגיד שלום. אתה מבין, פעם היינו חצי, אחר כך רבע, עכשיו פתאום יגאל הוא רבים, ואנחנו מצטרפים אליהם. אנחנו שוויונים! ואנחנו מצטרפים אליהם. אני והצ'אט, והצ'אט היפה. באינסטגרם כתבו שאנחנו עדיין בדיילי גיקוורס, כאילו באינסטגרם. זה כאילו לא לנו כוח לשנות, כן, זה טיפה בעייתי, אבל שיהיה. אבל בסדר, אמרנו שיהיה. יש לנו בעיית ברנדינג קלה, אנחנו... יש לנו בעיית ברנדינג. כולם יודעים גיקוורס, אנחנו... אף אחד לא חשב אחר. גיקוורס זה לא אנחנו. גיקוורס זה אתם. זה מי שרואה. זה עמוק אתה. גיקוורס זה בתוך הלב. וכמובן כשאני אומר אנחנו, דניאל ומתן, כשאני אומר אנחנו, אני מתכוון אליי ולצ'אט היקר שלנו. צ'אט יקר, תגידו שלום ליוטיוב, ל-whatever, איפה שזה לא עולה. כן, הרבה מאוד אנשים, טוב, לא כזה הרבה, אבל די הרבה, לא הרבה. מספר מכובד של אנשים מצטרף אלינו היום לפודקאסט. אז אם גם אתם רוצים להיות חלק מהפודקאסט בלייב ולשמוע סיפורים... ניכר אבל לאנשים איכותיים, זה צריך להגיד. אנשים איכותיים, בבקשה. אמרתם, טובי האנשים שלנו נותנו את חותמם. אם גם אתם רוצים להצטרף אלינו לפודקאסט בלייב, אתם יותר ממוזמנים להצטרף לשרת הדיסקורד שלנו, שלינק ההצטרפות אליו נמצא למטה בתיאור לסרטון. אז דניאל, איך עבר עליך השבוע? עבר די טוב, אני סיימתי אתמול לשחק במשחק של שומרי הגלקסיה. איך הוא באמת, כן, דיברנו על זה. דיברתי עליו? לא, לא דיברת. אמרת שהתחלת, וזהו. אוקיי,
אז אני ממש אהבתי אותו, אני מאוד התפלטתי, כי אני מאוד חששתי אם הוא יהיה כמו זה של הנוקמים. כל פעם שאני מזכיר את המשחק, גם נגיד בטוויטר וגם פה בשרת, שאני אומר שאני משחק בזה, ישר, שאלה ראשונה, זה כמו הנוקמים, ישר שואלים אותי. כן, כי כולם קיבלו קביעה רצינית מהדבר הזה. וזה גם כזה אותה חברה, כאילו שתיים על די סקואר אניקס, אבל סטודיו עם שונים, כאילו מתחת, השומרי גלקסיה זה תחת אידוס, מונטריאול קוראים להם, ואבנג'רס תחת, וואי, אני לא זוכר איך קוראים לסטודיו שהביאו, לא, לא, זה שתיים סקואר אניקס, רק מתחת יש הרי עוד חברות שעובדות בשביל סקואר אניקס. אני לא זוכר את השם אבל של אלו שעשו את אבנג'ר. אוקיי, לא זוכר את זה, אבל בסדר. כן. האמת, וואי, אולי הייתי צריך להכניס את החדשה שהייתה בלוגל אבנג'רס, לא משנה. אז אני ממש אהבתי את המשחק, בעיקר התרשמתי מהכתיבה של הדמויות ושל הסיפור. היה אחלה משאפ של גם וייב של הסרטים, של, אתה יודע, במיוחד לסרט הראשון, אבל גם השני. וגם, okay. וגם דברים כאילו מהקומיקס, יש הרבה עובדות שקשורות לקומיקס, למשל אבא של סטארלורד. קריסטל דיינמיק, תודה רבה. קריסטל דיינמיק, כן, תודה רבה. אז למשל אבא של סטארלורד, הוא מספרטוס, או איך שלא קוראים להם, בקומיקס. ובסרט זה איגו, אז הם היו יותר נאמנים לקומיקס מבחינת עובדות ודברים כאלו. נגיד דרקס הרג את טנוס, זה גם משהו שיודעים. איזה מגניב, כמו מה שקרה בקומיקס. בדיוק. וגם הרבה מהחליפות הם בעיקר מהקומיקס, וגם רשום את הכותב של הקומיקס, מתי זה הופיע פעם ראשונה, מהכותב, מהצייר, דברים כאלו. ויש גם מהסרט, כאילו, אז שילבו. אז הכתיבה היא ממש טובה, גם אני יודע שהכותבי קומיקס עזרו להם לכתוב, אבל באמת עשו עבודה טובה של שילוב של הדברים האלו, שגם מי שבא מהסרטים ייהנה כאילו וזה, וגם מי שבא מהקומיקס, או משתיהם, כמוני למשל. ואני מאוד התרשמתי מהכתיבת דיאלוגים, כי זה אחד הדברים הכי חשובים בשומרי גלקסיה. כמות ההקלטות שהיו במשחק הזה, והטקסטים והווריאציה, היא פשוט מטורפת. הם עשו כמות לא נורמלית של הקלטות, ובאמת, כאילו, כמעט ואין רגע שיש שקט. עכשיו, יש אנשים מסוימים שאולי לא יאהבו את זה, אני מאוד אהבתי את זה, כי זה תמיד היה קשור לסנריו. זה היה באמת, היה הרבה טרזישנים שהם סימלס, כאילו שהם קשורים למה שקורה ודברים כאלו, וגם כשיש מכניקה של המשחק, כשאתה עושה דברים מסוימים, נגיד סתם יש שולחן שאתה קונה דברים ומשפר סקילים כאלו, אז רוקט אחרי על זה מן הסתם, וכל פעם שאתה בא אליו, אז הטקסט הוא קשור למה שקרה לו מזמן, כאילו, לא יודע, רבת איתו לפני רגע, אז הוא תמיד יתחיל עם משהו שזה. זה כמו טלטייל כזה, כשעל פעם. כן. כזה, איגל מולירים במרדיס. כן, אז תמיד הטקסט הוא אף פעם לא יותר מדי חוזר על עצמו, זה איכשהו משתלב עם דברים אקטואליים. למשל, רבת עם רוקט, ואת עושה כל מיני החלטות במשחק, כמו טלטייל כזה. כן, עשית החלטה שרוקט לא אהב, אז נגיד אחרי זה אתה במשחק, במכניקת משחק, אתה סטארלורד ואתה בוחר לצוות מה הם יעשו. מה, יש להם סקילים. כן, בזמן הקרבות יש להם סקילים, למשל גרוט, אתה יודע, הוא תופס אנשים עם הענפים וכאלה, אבל גם מעבר לזה, למשל, אתה יודע, במשחקים, נגיד, אתה רוצה להזיז משהו, איזה אבן ענקית כדי שתוכל לטפס עליה. אז בהרבה משחקים אתה תופס בעצמך, ואתה שם אותה פה, ואז אתה עולה, נכון? אז פה אתה לא עושה שום דבר, אתה אומר לאחרים מה לעשות. למשל, דרקס, הוא מזיז דברים, גרוט עושה קשרים, דברים כאלו. אז RPG... כן, אז אתה אומר להם מה לעשות. אז למשל, אחרי שפעם אחת הצבלתי את רוקט, ביקשתי ממנו לעשות משהו, היה צריך להיכנס לחור כזה כדי, או הוא צריך לעשות האקינג לאיזה דלת, והוא סירב. כי אני הצבנתי אותו מקודם. אז הייתי צריך לבקש ממנו, הייתי צריך לבקש ממנו פעמיים, ואז רק הוא כאילו, כזה, הביא לי את הסיילנט טרינטמנט כזה. אבל האם... אוקיי, זו פה השאלה האמיתית. האם, כאילו, בגלל ששחקתי במלא משחקים כאלה של ביואר וכל מיני כאלה, נגיד, מס אפקט, או דרגון אייג' האם החלטות שלך באמת משנות? כן. אני לא בטוח. האם יכול להיות שתשחק רנגייד ואז תקבל סוף אחר לגמרי? קשה לי להגיד, קודם כל יש רק סוף אחד, אני די בטוח בזה. אוקיי. אז אני לא בטוח כמה יש פיה, כמה, אולי יש טיפה דברים שונים, למשל אם הצפנת איזה
לא יודע, את ליידי אלבנדר או איך שקוראים לה, אז אולי היא לא תעזור לך. אני לא בטוח כמה זה משנה. Okay. אני לא חושב שיותר מדי. יש לי הרגשה שלא יותר מדי. גם בטלטל, אחד הדברים שאנשים שמו לב לזה אחרי כמה זמן, ההחלטה שלך לא כאלה משנה דברים. אז פה, זה מביא לך קרדיט עם דמויות, אני חושב. לא יודע, הוא עושה את החיים שלך יותר קלים, נראה לי. אם אתה כאילו עושה את כל ההחלטות הנכונות, אתה תסיים את המשחק יותר מוקדם, נגיד. זה מה שהבנתי. אוקיי, אני לא... כן. בטלטל אולי כן, אני מסכים. יש כמה דברים במשחק, כאילו. במשחק הזה, אני בטוח שיש החלטות יותר טובות. כאילו, לא יודע, היה צריך איזו החלטה להחליט את מי למחור בתור מפלצת, את גרוט או את רוקט. אז הנה, למשל, סופרים כותב, אם בוחרים למחור את רוקט, אז הבריחה שונה לגמרי. ונראה לי גם יש החלטות יותר חכמות שקצרות את המשחק. אבל זה לא משנה יותר מדי, זה יותר בשביל להרגיש שאתה... חלק מהעולם. נכון, כן, ובמיוחד כי אתה סטארלורד ואתה מנהיג אותם. אז כאילו אתה רוצה לעשות החלטות נכונות כזה שהם יסתדרו. ואחד הדברים שהכי אהבתי בכתיבה, וזה גם משתלב עם המשחק, זה שבהתחלה המשחק מתחיל אחרי שהם כבר נהיו צוות, אבל הם לא יותר מדי מגובשים. ותוך כדי שאתה משחק הם רבים, ובמיוחד רוקט עושה בעיות, וגם דרקס לפעמים, גמורה לפעמים מחליטה לעזוב אתכם ולעשות משהו כאילו ספונטני, ללכת לרדוף אחרי מישהו. Okay. אז אין הרבה סדר, וככל שאתה משחק אתה מתגבש יותר עם הצוות, ואתה מרגיש את זה גם בכתיבה, כאילו בדיאלוגים הם הרבה יותר נחמדים אחד לשני, אבל גם משהו מאוד חכם, נכון שאמרתי שאתה צריך להגיד להם לעשות דברים, נגיד גרוט תעשה את גשר, okay. גמור אני צריך לטפס לפה, או תחתכי את הענפים האלו שחוסמים לי. אז בהתחלה אתה צריך להגיד להם את זה, אבל אחרי שהצוות מתגבש, הם מתחילים לעשות את זה לבד. הם אומרים, עזוב, אני אעשה את זה. אז גם רובה וחותכת, כאילו לפני שאתה אומר למה לעשות. Okay. דברים כאלו, כאילו זה... מגניב. מאוד השקיעו בדינמיקה של הקבוצה, שזה אחד הדברים שהכי אהבתי. ובכללי, המכניקת משחק והגיימפלי מאוד מענה. יכול להיות טיפה חוזר על עצמו. כי אני רק אגיד, זה יכול להיות טיפה חוזר על עצמו, וזה יכול להיות טיפה ספאמרי. אני מביא 4 כוכבים. וואו, יפה. כן. 4 זה מכובד. כן, גם אהבתי את הנבלים, הם היו בריצה של דוני קייטס, מלונדון מ-2013, ה-Church of Truth, שדקפתי את הבאה. כן, זה רעיון האמת היא. כן. אוקיי, אוקיי, אולי אני אשחק בזה, אני... לקח לי 22 שעות בערך. אוקיי. אני לא מיירתי יותר מדי, כאילו, אבל לא... אני עכשיו תקוע במשחק חדש, אז אחרי שאני אשחק בזה, אני אגב, אתה יודע מה, אני אקפוץ ישר לזה, אני התחלתי השבוע לשחק במשחק שנקרא Inscription, אני מאוד מקווה שאני אומר את זה נכון. קוראים למשחק Inscription, זה משחק לא לכל אחד, בוא נגיד זה ככה, זה משחק לא באמת אימה, אבל הוא כן מפחיד, אימתי, לא יודע, לא, אין שם ג'אמפסקר, אין שם ג'אמפסקר אחד, פשוט האווירה שלו מאוד מלחיצה. זה יוגיו על סטרואידים עם אימה. אני לא יודע, זה קשה מאוד להסביר, אני מאוד, מאוד נהניתי. כן, דניאל, וואי, תודה רבה. זה משחק... גם מתן שם, כן. זה לא משחק לכל אחד, אבל הוא ממש מעניין, הוא ממש תפס אותי, ואני אתמול, היום? היום נראה לי. היום התחלתי לשחק בו, והוא ממש ממש תפס אותי. כן, יש לי, רציתי להגיד עוד משהו. זה נכון, כאילו... לא. הוא לא משחק, כמו ש... לא שיחקתי במשחק דומה לו, אני אגיד ככה. אבל זה third person הרפתקאות. מה זה? זה third person והרפתקאות. לא. RPG כזה. זה, לא, לא, לא. זה, אוף. זה ארטסטון כזה? כאילו, מה? כן ולא. יש אלמנט, כאילו, רוב המשחק, רוב הגיימפליי הוא ארטסטון / יוגיו כזה, אבל יש שם אלמנט של אימה שאני לא רוצה להרוס.
מעניין, לא ממליץ לכל אחד, אבל מי שמעוניין, מי שזה נראה לו קצת זה, אז אני ממליץ. חוץ מזה, דניאל, מה עוד היה לך השבוע? אז אנחנו עושים בהשארת מועדון מנגה, אז שלישי הבא, המועדון אנחנו קוראים עכשיו מנגה ממש טובה שממש אהבתי, הזמנתי אותה עכשיו, היא יצאה פיזי בדיוק היום או מחר, לא היום, היום היא יצאה פיזי, אז הזמנתי אותה, קוראים לה פריירן, טיפה השם שלה מסובך, ג'ורניז אנד, משהו כזה, אני לא זוכר. זה מנגה ממש מיוחדת, כי היא משחקת הרבה עם זמן, אז מה שקורה זה עולם פנטזיה כזה, מאוד טיפוסי, אתה יודע, יש את הדימון לורד, יש את האירו פארטי, יש כאילו, והדמות הראשית פריירן היא אלפית. והצ'אפטר הראשון מתחיל אחרי שהם הביסו את הדימון לורד. יעני כאילו, זה סוג של פרולוג כזה. לא פרולוג, סליחה, אפילוג. לאחרי שזה כאילו הסתיים, ואז יש חגיגה וכאלה, ואז הם פשוט מתפצלים. ובגלל שהיא אלפית, היא בת איזה 1000 ומשהו, אולי 2000, אני לא זוכר בדיוק, אז היא רואה את החיים בצורה שונה, כאילו, הם היו איזה 10 שנים ביחד, כל הג'ורני הזה עד שהם הביסו אותו, ושאלה אתה יודע, זה הרגיש כמו כמה חודשים, להם זה 10 שנים, שזה המון. אז החוויות שלה היו שונות, ואז כשהם מתפצלים, היא כזה, היא עוזבת, ואז היא נפגשת איתם אחרי 30 שנה, יש כל מיני טיימסקיפים, ואז okay, הם פתאום מזדקנים, ואז היא לא בטוחה איך היא מרגישה לגבי זה, ואז היא כאילו, הם מתים, כי עוברים עוד איזה 30-50 שנה, אני לא זוכר, ואז היא כאילו מתחילה סוג של להקל יותר את מה זה היה בשבילה המסע הזה, ואז היא יצאת למסע חדש, כי קוראים דברים, היא פוגשת אנשים חדשים, והיא מלמדת איזה מישהי להיות קוסמת, כי היא בעצמה גם קוסמת, אם לא אמרתי, ואז היא, כל זמן יש פלשבקים למה שהיה, ואיך שהיה לה עם הקבוצה השנייה, והיא לאט לאט כאילו מבינה את כמה זה היה מיוחד לה, ויש הרבה משחקים עם זמן כאילו, ובניית עולם ממש מרשימה, ויש גם, לא יודע, משחקים עם קסם, למשל, לא יודע, היה במסע שלהם, היה איזה מפלצת שהיה לו קסם ממש מיוחד, שלא הצליחו להתגבר עליו כמעט, אבל הם הצליחו להקפיא אותו בזמן. ואז אחרי 80 שנה שפגשו אותו שוב, אז הוא כאילו בא להביס אותם עם הקסם שלו, אבל ב-80 שנה אלו, כל הקוסמים וכאלה הם חקרו אותו. הם המציאו קסמים חדשים של להגן, ואז זה התחיל להיות מיושן, אז הוא כאילו בא להתקוף אותם, ואז כזה, זה היה כלום. יש הרבה בניית עולם חכמה לגבי זמן ודברים כאלו, ואיך היא לוקחת את הזמן, היא כאילו... יש איזה קווסט והם רוצים לעזור למישהו, אז הם אומרים, טוב, יאללה, בוא נהיה פה שנתיים בעיר הזאת. כי בשביל השנתיים זה כלום, אבל יש איתה גם אנשים רגילים, אז הם צריכים לשכנע אותה להזדרז. יש כל מיני דברים כאלו שזה מאוד צ'יל כזה, אבל זה ממש מעניין, אני ממש אהבתי. זה טיפה מזכיר את דוקטור הוא, כי הוא ממש זקן, אבל כשהוא עם אנשים רגילים, והוא כל פעם מדלג בזמנים, אז זה משחקים כאלו של זמן, זה ממש אהבתי. כמה אתה קוראים לזה? פריירן ג'ורניז אנד, אם אני לא טועה, באנגלית. אז הנה, אם אתם רוצים להשתתף גם במועדון וזה נשמע לך מעניין, מעולה. אני האמת היא השבוע יצא לי לסיים הרבה דברים, להתחיל הרבה דברים. כן, יצא לי להיות בפתח תקווה, כי קניתי אופניים שאתמול לקחתי אותם לטריאטלון, תודה לאל, סוף סוף יש לי אופניים נורמליות. מה קרה עם הוואן וויל? הוא לא מרגיש שנבגד? הוואן וויל, אני היום נסעתי עליו לעבודה, למה ככה? אני חזרתי איתו היום מהעבודה. אז אני סיימתי לראות סיינפלד, 9 עונות של סיינפלד. ראית את כל הפרקים, ראית או שלפני השינה כזה? את כל הפרקים, הכל לפני הפרקים, הכל ראיתי, הכל זה, היה הפרקים שנרדמתי וחזרתי אחורה בשביל לראות אותם. 9 עונות, חייב להגיד שזו סדרה מדהימה, באמת, באמת סדרה ממש ממש טובה. זה מצחיק, כשהיא מתחילה, אתה בטוח... שזה סדרה שהולכת לזלזל בהכל, זאת אומרת, היא הולכת להיות סתמית, ולבזבז גם את הזמן שלך, כאילו אוקיי, מצחיקה נכון, אבל ממש ממש סתמית, ולאט לאט אתה מגלה שיש בה הרבה מאוד עומק, והרבה מאוד דברים, כאילו הרבה בדיחות, אבל הרבה עומק.
זה קטע, כי כן יש את זה, אבל הרבה מהדברים הם כאילו נועדו להיות מצחיקים בשביל להיות מצחיקים, וזו כתיבה מאוד מאוד שנונה, מאוד מאוד שנונה, בין היותר שנונות שיש בטלוויזיה. כן. הסוף, אני לא ספיילר, כי אולי יש פה אנשים שלא יודעים. הוא קצת אינפנטילי, אבל זה מצחיק. שנוי במחלוקת, בוא נגיד ככה. אבל זה נורא... הסוף מאוד שנוי במחלוקת. זה הולך מאוד מאוד טוב עם זה שבסדרה הם מדברים על יצירת הסדרה. כן. ועל זה שזה... אני שוב לא רוצה להרוס, כי באמת, החבר'ה יותר צעירים שלא ראו את הפעם, זה אומנם סדרה מאוד מאוד ישנה, אבל אני לא רוצה לספיילר אותה עדיין, כי זה כיף לעשות לריוואץ' בפעם הראשונה. כן, זה באמת היה כיף. באמת היה כיף לעשות לריוואץ'. אני מאוד נהניתי. ראית אותה? זה באמת שווה את זה. או שראית פה ושם פרקים? ראיתי לא הכל, לא הכל. ראיתי פה ופה ופה ופה, ראיתי כמות נכבדת מהפרקים, לא ראיתי זה. אבל שוב, הסוף של סיינפלד, שנוי במחלוקת. הפעם לא ראיתי את הסוף. פעם ראשונה שאני רואה את הסוף. כן, הסוף. כאילו, אם לא היו מוותרים עליו, זה היה קצת בעייתי. אם היו מוותרים עליו, סליחה, זה היה קצת בעייתי. אבל עדיין, הסוף הוא חשוב, הוא מתחבר מאוד מאוד יפה עם כל הסדרה, אבל הוא קצת אינפנטילי. כן, המשמעות של הסוף מאוד זה. אז ראיתי סיינפלד, לא החזקתי את עצמי. אגב, לא החזקתי את עצמי. כמה נהנית מהפרק שהם עשו... את כל הקאצין, כאילו, שמראים כזה את כל הקטעים שהיו בעונה, בעונות הקודמות. את הפרק 100 וזה, כן? כן. זה חמוד. זה הפרקים, נגיד, שהלכתי לבשל. אז זהו, אני לא באמת הולך לראות אותם. הזה, כשאתה לוקח סדרה כמו סיינפלד ושם אותה בנטפליקס, ואתה עושה לה בינג', אז זה מאוד מאוד בעייתי, כי אתה... אז זה מיותר, כי אתה כבר יודע מה הפרקים האלו. בדיוק, זה פרק נורא מיותר, ראית את זה כולה לפני שבוע, שבועיים, אולי שלושה, זה לא שזה ארבע שנים אחורה. כן, אבל זה חשוב לשים אותם, כאילו, כשאתה צופה week by week, והסדרה הולכת 9 שנים, אז כן, זה אני מבין. אבל כן, אתה צודק לגמרי, כשאתה עושה בבינג' זה נראה לי מיותר, אבל אמרתי, טוב, אני אשאיר את זה על המסך, אני הולך לבשל. לא החזקתי את עצמי. חזרתי, התחלתי לראות שוב קאובוי ביבופ. אמרתי, אני אראה את האנימה, כי פשוט זה ישב לי על המסך בהמלצות של... ישב לי בהמלצות של נטפליקס. ואמרתי, נו מה, אני לא אראה? יאללה, אני זה. ראיתי בינתיים שלושה פרקים. שוב, אני ראיתי את קאובוי ביבופ בעבר, בין האנימות שאני מאוד הכי אוהב שיצאו אי פעם. ואני ראיתי עכשיו עוד פעם שלושה פרקים, וזה מדהים... כמה האנימה הזאת התיישנה טוב. כמה שהאנימה הזאת עדיין ממש ממש טובה. אז מי שלא ראה את האנימה, ממש ממליץ ממליץ ממש. קאובוי ביבופ, מדהים. יוצא עכשיו הסדרת לייב אקשן, אני ממליץ. יש רק עונה אחת בנטפליקס, תעשו ריוואץ' לעונה. יש הזאת. גם סרט, אבל אחרי זה. לא בנטפליקס, אם אני... יש בנטפליקס? אני לא יודע אם הוא בנטפליקס, אבל חשוב לראות גם את הסרט אחרי זה. הסרט בכללי, כן, אני לא יודע אם יש אותו בנטפליקס, אז... נטפליקס בכללי, בזמן האחרון, נורא מאכזב, אבל תכף נדבר על זה. שמע, זה לא עניין של נטפליקס? אתה יודע מה ממש מטומטם? לא הכנסתי את זה. אני ראיתי בטוויטר וכאלה שדיון יוצא מ-HBO Max. עוד מעט. מה? זה סרט... שלכם, איך זה יוצא? כאילו הבנתי שזה כאילו אחרי 30 יום זה אמור לצאת, ואז יסתיים הזה של הקולנוע, ואז יחזור. כאילו מה זה הדבר הדפוק הזה? אני לא מבין, אני כל פעם רואה את זה, ואני לא מבין את זה. עוד נטפליקס הם איכשהו יותר טובים, בזה שלה לפחות. אבל כן, יש להם דברים דפוקים, למשל הם שמים סדרות, אבל רק אם היא עונה שנייה או שלישית, כי אין להם את הזה לעונה ראשונה, לא יודע, דברים מפוגרים כאלה. מאוד מוזר, מאוד מוזר. כן, זה עניין של חוזים והרבה בירוקרטיה וכאלה. כאילו יש סדרות שחבל נורא שהם מוריד, לא יודע, יש, אבל בזמן האחרון... כן, זה לא בכוונה. הרבה דברים חדשים, אבל תכף נדבר על כן הדברים החדשים ש... אז לגבי דברים חדשים, יצאה סדרה חדשה מצוירת שאני דווקא די אהבתי. מה? Inside Job. אז זה, אוקיי, אינסייד ג'וב לא, גם לא, התחלנו לא. לראות. זה כאילו ריק ומורטי, כאילו ברמת הבדיחות, אבל זה לא חכם כמו ריק ומורטי? שמע, הסדרה נחמדה, אני לא משווה את זה אפילו לריק ומורטי, כי זה שונה לגמרי. מה הסדרה זה? ממש זה נחמדה. כמעט יש שם פרק. ומורטי, אני לא יודע על מה אתה מדבר. שמע, זה מאוד שונה. אני חושב שזה מאוד שונה. כאילו מבחינת הטעם, מבחינת הדיאלוגים, מונולוגים,
מבחינת הסטייל. זה מאוד שונה. אני אגיד משהו, ואני לא רוצה לספיילר, יש פרק ב-Inside Job בנטפליקס, שכל הפרק הוא מחווה ל-Gravity Falls. זה מטורף. זה פרק שלם. יוצר, לא? אני לא בטוח לגבי זה, אני לא בדקתי את זה, אולי הייתי צריך לבדוק. יש פשוט פרק שלם. מישהו בשרת ממש ממש רוצה שנצפה בזה, והוא אמר לי שזה על ידי אותו יוצר. כן, מי זה? מי? מעניין. אתה זוכר מי זה? בח לשם. רגע, שהוא רוצה שבמה נצפה? באינסטנט ג'וב. דיסטרו, דיסטרו. כן, דיסטרו, דיסטרו. הוא אמר לי על ידי אותו יוצר, אני לא, אבל בדקתי. אני לא בדקתי את זה, אנחנו הולכים לפי מה שדיסטרו אומר, אם כן, אז כן, מגניב. אני פשוט יודע שיש פרק אחד, שהוא פשוט מחווה, כל הפרק הוא מחווה לגרביטי פולס, וזה מדהים. על ידי אלכס הירש. זה על ידי אלכס הירש? אינסטנט ג'וב זה על ידי אלכס הירש? אוקיי. כן. יפה. דיסטרו, כשתראה את זה, כל הכבוד, לא ראיתי את המלצה שלך, חבל, זו המלצה מעולה. ויצא עונה חדשה לביג מאות, שעדיין לא זה. זה לא לדבר, עוד לא התחלתי לראות, אני מחכה ש... עונה מעולה, ממש, עונה ממש ממש טובה. בכללי זה סדרה מעולה. התחלתי, הפסקתי, יש לך בנטפליקס סדרה מצוירת, בוא נגיד את זה ככה, הרבה הרבה יותר טובה. תצפה בקומיסן, יש רק שלושה פרקים, באמת, אני רק, מכל פרק אני לא מאמין איזה אדפטציה מושלמת היא. באמת, הם לקחו והם עשו את הדבר הכי טוב באנימה, שזה פשוט ממש להשקיע ולהביא חיים למנגה. למרות שהמנגה עדיין מצוינת, יש לי הרבה ווליומים, ועכשיו אתה לא שומע אותי. אבל לא נורא, לא נורא. קיצר, תצאו בקומיסן. לא, אני אומר, כאילו, אתה מקשיב, אבל אז אתה עושה את זה, ואז אתה כאילו לא שומע, אבל בסדר. לא, אני שמעתי אותך, אני פשוט הורדתי, כי השר הציק לי בעין. תצאו, מי שלא צפה, תצאו. זה הפלאג שלי. מתן, איך עבר עליך השבוע? טוב, דיברת על Inside Job שרצינו לדבר עליו, דיברת על Big Mouth. חוץ מזה, זה, עברתי טסט השבוע. עשיתי טסט, עשיתי טסט פעם שמינית בחיים שלי. הגדלתי נפח באופנוע. טסט ראשון. תודה. זה טסט ראשון. לא, כשעשיתי ראשון על אוטו עברתי טסט שני, ומאז כל מה שעשיתי היה טסט ראשון. אז אני שומר על זה. זה נראה לי חוץ מזה. מה עוד היה השבוע? מה עוד היה השבוע? זהו, זהו, באמת, באמת שזהו. רגע, כמה רישיונות יש לך? לא הבנתי. לא, הוצאתי רישיון על אוטו, ואז רישיון על... לא, הוצאתי רישיון על אופנוע, קטן, ואז על אוטו בגיל 15, ואז הגדלתי נפח. ואז אתה עולה נפח, עולה נפח. ואז הגדלתי עוד פעם נפח, ואז קיבלתי שלילת רישיון, ואז התחלתי את כל הרישיון מחיים, כזה... רגע, כמה לך יש? רישיונות? כן. רק אוטו. לא. יש לי גם טרקטור. זה לא תופס, אבל... למה? תופס? זה תופס. זה טרקטורון. לא, לא. אנחנו עשינו בצבא, על זה אתה מדבר? וחידשתי אותו אחרי זה. באמת? כן. עשינו טסט, כאילו... בשביל מגזה. לא, לא, על טרקטור. יש טרקטורים איפה שהיינו בצבא, בשביל לגרור נשקים, שוט כאלו, כל מיני ציודים. אז הביאו לנו לעשות רישיון כזה, אתה פחות צריך לחכות שמישהו יביא לך, ואז זה יותר זריז כזה. עכשיו, אמרו לנו שם שזה לא תופס באזרחות. אני אם תרצה באזרחות, אתה צריך לעשות כזה סוג של פעם שנייה. בדיוק כמו רישיון הגמר שלי. הנה, בבקשה. כן, אז זה כל מה שהיה לנו השבוע, היה הרבה השבוע. אני אוהב שבועות כאלו, זה שבועות של תוכן. אני ממש נהניתי השבוע, כי היה לי שבוע של לצרוך תוכן. הרבה זמן לא עשיתי את זה. פשוט לצרוך תוכן. ושנעבור לחדשות, מפה נעבור לחדשות. טוב, אז נעבור, זה השלב שאנחנו נדבר על חדשות, שמועות, הדלפות, בזמן האחרון יש יותר מדי מאלו, וכמובן גם יהיה לנו בחדשות אורח מיוחד משרת הדיסקורד שלנו, שידבר על חדשה ספציפית,
שהיא גם תהיה ספוילרים לאיטורנלס, מי שלא ראה, אבל אנחנו נודיע לפני שאנחנו נעלה אותו. אותו, את החדשה. סופרים הוא בן, החדשה היא בת. כאילו, אנחנו לא מגדירים מי זה מה, אבל... החדשה היא לא בת, היא נקבה, זה משהו אחר. היא נקבה. החדשה היא נקבה. למה שהוא, כשאני אומר את זה ככה, זה נשמע מעליב. אולי נתחיל, יגאל, מה אתה אומר? שזה ג'ינגל הראשונה? החדשה הראשונה שלנו... לשים את הג'ינגל? זה. תשים את הג'ינגל. יאללה, ג'ינגל, תעשה עם הראש. כן, דניאל, חדשה ראשונה שלנו להיום היא... אז חדשה ראשונה שלנו, אם כבר דיברנו על שומרי גלקסיה במשחק, אז ג'יימס גן פרסם את התמונה הזאתי, שהם התחילו לצלם את שומרי גלקסיה 3. התמונה נראית כאילו הם התחילו לצלם את שומרי הגלקסיה 3 ב-1980. אני לא בטוח. ב-1980, כן. הקטע של התמונה הזאתי, אני לא... לא מבין, היא גם באה בכזה... הקטע של התמונה הזאת זה פלש בפלאפון, זה הקטע שלה. כן, אבל היא באה כזה עם בורדר לבן, זה מזכיר לי את התמונות האלה שיוצאות ישר מהמצלמה, ואז אתה מנפלף כזה, כן, פולרואיד, כן. כן, לא מבין מה הקטע של זה, אבל יש איזה סטייל, זה נחמד, זה יפה. אני בדיוק סיימתי לשחק במשחק, אז זה טיפה מצחיק אותי לראות כמעט אותם דמויות יש. במשחק ופה, חוץ מ... איך קוראים לה? זאתי קרן גיליאן? איך קוראים לה? נבולה. רק אותן במשחק. בכל מקרה, אז כזה מעניין. אני חייב להבין, מי זה מעל ג'יימס גן? יפה, אז זה עוד משהו שבחדשה הזאתי. ג'יימס גן צירף עוד שחקן, שאני אמת לא כזה מכיר, לסרט. הוא אמר שהוא היה איתו בפיסמייקר, הוא אחד השחקנים בפיסמייקר, והוא ממש עף עליו, והוא אמר שהוא חייב לתת לו תפקיד בשומרי גלקסיה, אמר שזה תפקיד מאוד נחשק, הוא לא אמר בדיוק מי, לשחקן קוראים, ואני באמת ארצח את השם שלו, כי זה מאוד קשה, צ'וק וודי איבוג'י. לא יודע אם אמרתי זה נכון, הוא מניגריה, אז שם טיפה מסובך. אני אישית לא ממש ראיתי דברים שלו, כאילו ראיתי, הוא היה בג'ון וויק השני, אבל להגיד את האמת, ג'ון וויק השני אני בקושי זוכר, לא, זה הסרט הכי פחות אהוב עליי מהג'ון וויקים, אז לא ממש ראיתי, לא ראיתי דברים שהוא היה בהם, אבל אני מאמין את ג'יימס גן, אז הוא כנראה מסך ממש. דיברנו על הליהוק של וורלוק, אדם וורלוק, זה נכון? הנה, הוא גם פה בתמונה. זהו, אני מנסה להבין מי פה... השמאלי למעלה. השמאלי למעלה, כן, חשבתי זאת בחורה. ליד קריס. בעבר אמרו שג'יימס גן לא יעשה את זה שהוא פוטר מהזה, והוא לא יעשה, והוא כן יעשה, ומה, איך זה בסוף נסגר, כאילו, מה קרה בסוף? דיסני הבינו שהם צריכים אותו. הם פשוט לקחו אותו בחזרה, כאילו, הסיגו אותו, לא זוכר. סחרו את שורותיו. כי זאת הייתה הצהרה שהוא לא יעשה את 3. כן, כן. ואז דיסי לקחו אותו, ואז דיסני הבינו, לא. אנחנו צריכים... אבל מה שהבנו זה שקווין פייגי מההתחלה אמר לו, אל תדאג, אנחנו נחזיר אותך. כאילו יומיים אחרי זה אמר לו, אל תדאג, אתה תחכה שנה, משהו כזה, אתה חוזר. דיסני עשו את זה מעל הראש של קווין פייגי. זה היה מתיחות בין הצדדים בדיסני, אבל... לא משנה. אוקיי. אז יש לנו תמונה ראשונה מגארדיאן אוף דה גלקסי 3. לא בדיוק מהסרט. שם מתחילים לצלם. זה נראה שזה מהסקריפט רידינג, שלכולם יש סקריפט. זה בסוף מה הכי מעניין אותי בסרט? נו. איזה מוזיקה הם הולכים לבחור. אני כבר רוצה את המיקסטר. זה אכן מעניין. אני כבר רוצה את המיקסטר. האמת היא, כן. עד עכשיו הם לא נפלו. אני, האמת, הדבר היחידי שאני ממש מאוכזב מהסרטים עד עכשיו, זה שלא היה את רנגייד של סטיקס, ואני די בטוח שמישהו שאל אותו שישים את השיר, הוא אמר שהוא לא מתכוון לשים אותו. זה מאוד כואב. אתם מכירים את השיר? עולה, כן. עולה מלא כסף. עולה מלא כסף. לא יודע מה הסיבה. כנראה לא משתלב לו, אני לא... לא יודע. אוקיי, אוקיי. נעבור לחדשה הבאה. Yeah, אז חדשה הבאה היא זה מה שדיברנו עליו שבוע שעבר, הוא דלף הפוסטר, וזה היה כזה על אוטובוס, אז עכשיו יצא פוסטר רשמית, נשלח בעצם אותו מלא, ויש הרבה פרטים בפוסטר, כזה
זה סוג של טיזר פוסטר עם קלוז, שפחות או יותר מאשר את מה שחשבנו מהטרילר. יש, אתה יודע, יש סופת חול, סנדמן, ברק, אלקטרו, כמובן יש את הזה של דוקטור אוקטופוס, ויש ככה מאחורה ממש קטנטן כזה את הגובלין, וזה כאילו בינתיים מי שהם אישרו, כן, תשמע, אני חייב להגיד שכולם בפייסבוק אצלי מתלהבים מהפוסטר הזה, הוא יפה והכל, כן? אבל שוב, זה לא משהו שלא ראינו כבר לפני זה אזין בטריילר, כאילו... תשמע, זה עניין מאוד מעניין, אני חושב שאחרי כמה שנים אנשים יחקרו את זה במרקטינג, במיוחד מרקטינג של סרטים, על מה קורה עם הסרט הזה, כי אני לא חושב שזה בכוונה, אני חושב שהם פשוט מתעכבים עם דברים, והם פשוט הגיעו למצב שהסרט יוצא בדצמבר, והם פשוט אין להם עדיין טריילר שני, שזה מאוד מאוד חריג, אני לא חושב שהם עשו את זה בכוונה, אבל זה יוצא להם נהדר, כאילו זה גם נהדר וגם מלחיץ, כי יש הרבה הדלפות, ודברים כאלה. שמעתי לגבי הטריילר השני, הייתה הדלפה של הטריילר השני, מה שדיברנו עליו בפודקאסט הקודם, אז הייתה הדלפה של הטריילר השני, והיה שמועות שהופיעו שם שני דמויות, שוב זה הכל שמועות אז אני לא יודע מה זה, אבל מה שמעניין שזה יש שמועות אחרות לא קשורות לזה, שהטריילר השני לא יוצא כי סוני ומרוול מתווכחים האם להראות את טובי מגווייר ואנדרו גרפילד, זה השמועות, שוב אני לא יודע אם הם יהיו בסרט, אבל זה מה שהם אומרים. טום הולנד גם היום ממשיך להגיד, הם לא יהיו בסרט, למה אנשים לא מאמינים לי, נמאס לי, כאילו, ממש כאילו חוזר על זה וחוזר על זה. אני לא יודע אם זה נכון, אישית, אני חושב שאם הם לא יהיו, לצערי אנשים יאבדו את הראש, אישית, לא יודע, לא... לא, אני שוב דיבר על זה בדברים שפספסתם בטריילר. הוא אמר שהסרט יהיה מאוד אפל ועצור ודברים כאלה. אבל שכן אמרו שוב, דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, שאמרו שהסרט הוא 2.5 להכניס שני דמויות כמו טובי מגווייר ואנדרו גרפילד לשעתיים וחצי, זה... לא יודע אם זה יקרה. לא יודע. אז יצא פוסטר חדש, יש לו סודות, נחמד, הפוסטר יפה מאוד. חייב להגיד שזה בין הפוסטרים שאני יותר אוהב שיצאו למרוול, זה מאוד יצירתי. אבל הוא לא מחדש לנו הרבה. כן, הוא לא מחדש לנו. כן, זה גם טיזר פוסטר כזה, בואו, זה הפוסטר הראשון. הם ממש בדילי, כאילו. אהבתי יותר את התמונה שהם שחררו שספיידרמן רץ, כאילו, משם. שמע, הם ממשיכים להוציא תמונות מהסצנה הזאת, ואני רואה גם בתקופות, די כבר עם הגשר הזה, די, נמאס לו. הנה, עכשיו שלחתי. לא מבין למה הם כל כך ננעלו על הסצנה הזאת. כנראה, יכול להיות שהסצנה הזו פשוט לא קורית. לא, יכול להיות שפשוט זה מה שיש להם מוכן, והם ראו בטריילר, אז אמרו, אוקיי, רק מפה נראה את הדבר. אתה יודע מה יהיה ממש מצחיק? אנחנו נתחיל, כאילו הסרט מתחיל, שום דבר ממה שהיה במרקטינג, הטריילר והפוסטר, שום דבר מתוך זה לא קורה בסרט. מה, זה טיפה כמו שעשו ב... בסטאר וורס 7, כאילו שהם חשבו שפין יהיה הג'דאי ואז הם גילו שזה בכלל לא הוא? אפילו יותר גרוע. כל הסצנות שיש שם פוברקו לגמרי. כאילו אין סצנה אחת מתוך הטריילר בסרט. תקשיב, דבר כזה ייצור מהומה בעולם, בעולם מרקטינג. יו, תשמע, זה יהיה גאוני. אין סיכוי שזה יקרה, אבל זה יהיה גאוני. אבל גם אם אתה עושה דבר כזה, אתה צריך להתעלות. זאת אומרת, אתה לא יכול להבטיח משהו מאוד מאוד גרנדיוזי, ואז לא לספק שום דבר גרנדיוזי. עניין הוא שהם לא מבטיחים כמעט שום דבר, אנשים אחרים מבטיחים דברים. אנשים אחרים מבטיחים, כן. צריכים לטפל בציפיות של אנשים, שזה יהיה, אתה יודע, כל הספיידר ורס וכל זה. טוב, נראה ספיידרמן דצמבר ה-13, נכון? משהו כזה. 17, נראה לי שעשה דצמבר. שנעבור לחדשה. אגב, רק נגיד על מה שהעלינו, העלינו פוסט עם סקר, בערוץ הראשי שלנו בקהילה, אנחנו מתכננים לעשות סרטון ענק כזה, פרויקט, ואנחנו מתלבטים בין שני אפשרויות,
או לעשות סרטון מאוד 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 ארוך של, על ההיסטוריה של פיטר פארקר, עם באמת עם כל העשורים שלו והסיפורים הכי גדולים, שזה יהיה 40 דקות, או סדרת סרטונים על הסיניסטר סיקס. ישרנו לכם להצביע מה אתם מעדיפים, כי אנחנו מאוד התלבטנו, אז תצביעו אם לא הצבעתם עדיין. תצביעו, כי זה שני סרטונים קשים, אז כן. אני אוהב שהרבה כתבו גם וגם. הלוואי שהיה לנו כוח לעשות. הדברנו שזה ענק, ואנחנו חייבים לבחור אחד אחד. תעשה את זה, אבל בלי קשר, תעשה גם את ההוא. תעשה גם וגם. טוב, שנעבור לחדשה הבאה. כן, אז חדשה הבאה זה שהסרט של בלק פנתר ווקנדה פוראבר הוא נדחה, הם הפסיקו את הצילומים בגלל שלטישה רייט, זאת שמשחקת את שורי, היא נפצעה, אני לא בטוח מה הפציעה שלה. וואו, כאילו, מה קרה? הם בהתחלה צילמו בלעדיה, כאילו, אתה יודע, הם עשו ריסקוויג'ואל כזה לצלם את הסנות שהיא לא נמצאת, ואז פשוט הפציעה שלה התארכה, ואז הם החליטו, אוקיי, אין לנו... איך להתקדם עד שהיא לא תבריא וכל השטויות האלו. לא בטוח מתי היא תחזור, אני לא יודע, אולי חודשיים, אולי שלושה. נראה, בינתיים הם באולד מבחינת הצילומים. אז נראה, אני מקווה שלא יהיה עיכובים יותר מדי, אני מקווה שהיא תרגיש גם טוב. אז נראה מה יקרה עם זה. תשמע, בינתיים, כאילו ממה שזה נראה, אם עצרו את כל הצילומים בגללה, רגע, אש, תרדי משם, תודה רבה. זה אומר שהיא ממש מרכז העניין. זה אומר שהיא ממש מרכזית, כן, זה כל הקטע. כן, הם מצלמים את כל שאר הסצנות ואז מחזירים אותה. זהו, אז יש סיכוי טוב שמה שאמרנו פעם, שהיא תהפוך להיות הבלק פנתר החדשה, יש סיכוי שזה נכון. באמת. נחיה ונראה, בינתיים אנחנו מאחלים לה החלמה מהירה. ואם את צריכה עזרה רפואית, מתן יכול לסדר לך מישהי... ורק שאלו תבחר באקדח סיכות. רק לא באקדח סיכות. זו בדיחה מלפני הפודקאסט, מי שלא היה פה, הפסיד. שנעבור לחדשה הבאה. כן, אז חדשה הבאה היא לכל מי שאוהב ממש ממש משחק גדיונון, והוא אומר לכולם שהוא אוהב את זה, כי אלה שממש אוהבים את זה לא מפסיקים לחפור על הסדרה. אז תשמחו, כי היוצר אומר שישרו את העונה השנייה, נטפליקס ישרו... מישהו באמת מופתיע לתוך זה, מהדבר הזה? לא מפתיע, אני אישית אמרתי, אולי עדיף שלא. יש לי אלה שמצינו. זה ממש נכון. אני חושב שזו סדרה טובה, היא נורא אובררייטד, אבל זו סדרה טובה, ואני חושב שבוא, קח את זה עכשיו לכיוון אחר לגמרי. שוב, כאילו, מרגיז אותי שאתה עושה עונה ראשונה של משהו טוב, ואתה עכשיו מרגיש מחויב לצאת לעונה שנייה. לא כל דבר צריך עונה שנייה באותו נושא. אולי אם תיקח את העונה השנייה, תעשה אותו על משהו אחר בתוך התרבות הקוריאנית. זה הכי גרוע. מה? זה אני חייב להגיד שיש סדרה שהיא מצליחה, ואז עושים את העונה שנייה על משהו שונה, זה הכי מאכזב. כן? זה מאכזב כאילו... אותך? מה? יש... כאילו, הרבה סדרות עשו את זה, למשל The Wire. העונה השנייה של The Wire... היא בין העונות הכי מוזרות, כאילו, העונה הראשונה, אתם צפיתם ב-The Wire? לא. אז מי שלא יודע, The Wire היא סדרה של HBO ישנה, זה על השוטרים וה... אתה יודע, גנגסטרים בדעות וכל האלו, כן. אז כאילו זה... ועונה ראשונה הגיעה לקונקלוז'ן מסוים, ואז העונה השנייה, הם לא יכלו להמשיך את זה, כי הם... אי אפשר להמשיך, הם הגיעו למקום מסוים שצריך לעבור זמן, אז פשוט החליטו לעשות על איזה כמה אנשים שעובדים בספנות. Okay. וכל העונה התרכזה בהם, וזה החלטה אחת הכי מוזרות שיש שראיתי בטלוויזיה, ואף אחד לא מבין עד היום למה להזזל הם עשו את זה, זה היה עונה כל כך משעממת, ואז בעונה שלישית הם חזרו כאילו לדברים המעניינים. קיצר, אז אני מבין מה אתה אומר מתן, אבל זה פה הרבה יכולים ליפול. בעונות השניות. זה בדיוק המקום להפתיע, לבוא ולעשות משהו שעוד לא עשו אותו טוב, לעשות אותו מעולה. אבל כן, זה קשה, ושוב, זה גם לא הוליווד, זה לא אמריקאים, בסופו של דבר זה קוריאנים, זה קולנוע עם הרבה הרבה פחות כסף, אני מניח, וגם הרבה פחות אנשים בתעשייה, לא יודע, בוא ניתן לזה את הזמן ונראה, אבל אני ממש ממש לא מחכה לעונה השנייה של... ראיתי את כל הסדרה, נהניתי לראות אותה, לא איך שהסדרה, אני אגיד לך מה, איך שהסדרה הראשונה נגמרת, אני לא חושב שהעונה השנייה
תהיה עוד פעם משחקי הדיונון ולגייס אנשים. לא, זה היה נקמה שלו. ובלי ספוילרים, בלי ספוילרים אמרנו. איך שאמרתי את המילה בלי ספוילרים, אתה אומר, זה היה נקמה שלו. זה טיפה כמו Hunger Games, שהיו צריכים אולי להמציא איך קטניס תחבור. אולי יעשו משהו כזה. אז אני לא יודע אם באמת יעשו את זה ככה. מה שבטוח, אם תהיה עונה שנייה לא טובה, יכול מאוד להיות שבעונה השלישית דווקא הם יצליחו לעלות. כן, אבל עד אז כבר אולי לאנשים כבר לא יאכפת. בכל מקרה, אני מאוד אהבתי את הסדרה, הסיום עונה לא ישר טעם של עוד. בוא נגיד ככה. כן ולא. הוא גם סיום יפה, הוא נגמר. זה סיום יפה. עוד מהשיער שלו. עזוב, לא משנה, הוא נגמר. מה הבעיה שלך עם שיער צבעוני, דניאל? זה כל כך מוזר, אני עד עכשיו לא מבין למה כאילו פתאום... פתאום צבא לאדום, זה רע, לא יודע. מה הבעיה עם אנשים שצבים פתאום לאדום, דניאל? כי הוא גם בן אדם מבוגר, זה לא הרגיש מדהים. מה אנשים מבוגרים שצבים לאדום, דניאל? זה יכול להיות מוזר טיפה. תלוי. במקרה הזה, זה הגיע משום מקום. אנשים, תעזרו לי בצ'אט, בואו, תגבו אותי. כולם יודעים שזה החלטה מוזרה. על סמך שיער. פשוט סערנות. חייב להגיד לך שאצלנו בבית חולים יש רופאה, שהיא לא מבוגרת, אבל היא... לא, בחורות זה משהו אחר. למה, מה? היא עם אותו צבע שיער של גיגל, זה נורא מצחיק. אנחנו קוראים להגלית. ועכשיו יש בעיה עם בחור, לא הבנתי. אתה רוצה שאני אגיד לך מה הסטארטר פק של אישה בת 40 פלוס בארץ? היא לא בת 40, היא לא בת 40. דניאל שופט שיער לפי צבע. דניאל שופט גזען שיער לפי צבע, זה משהו. דניאל שופט שיער לפי צבע. כן, לא מאמין שהגענו לרמה כזאת בפודקאסט. נו די, זה היה מגוחך, נו בוא. בוא נעבור לחדשה הבאה, בוא נעבור לחדשה הבאה. בוא לא נעמיד פנים, כאילו, אתה יודע מה אני שולח. אני שולח את התמונה, ואם מישהו חושב שזה לא נראה טיפה מוזר, אז שיבושם לו, מה נגיד לכם. חדשה הבאה, דניאל, לפני שקהילת השיער הצבוע. נכון. לגמרי. יאללה, חדשה הבאה. טוב, אז חדשה הבאה היא שהבמאי של הארי פוטר הראשון והשני, כריסטופר קולומבוס, הוא התראיין, אני לא זוכר למה בדיוק. כריסטופר קולומבוס. כן, הוא הבמה של זה, וגם הבמה של פרסי ג'קסון. למרות שזה הוא לא בטוח שתרצו ש... הוא לא בטוח רוצה שיסתרו את זה. אז הוא הביע רצון לעשות האדפטציה ל-Harry Potter and the Cursed Child. זה מחזמר? המחזה, כן. המחזה, כן. המחזה שעשו לברודווי, ואז כזה הם עשו לזה סוג של ספר, שהוא לא באמת ספר, זה פשוט... זרקו את התסריט, ואני הבנתי, אני אישית לא קראתי את זה, לא צפיתי במחזה, לא כזה אכפת לי, הבנתי מהרבה אנשים שזה פשוט לא טוב. לא, זה באמת לא טוב. אני באמת לא ראיתי מישהו אחד שבאמת אמר אחרת. למרות, הוא רוצה לעשות אדפטציה, להחזיר את הקאסט הרגיל, וזאת החדשה, הוא רק הביע רצון, כן? לא מתאים. הקורס שאל לא טוב, למרות, שחברה של אנה ראתה את המחזה, אשכרה ראתה את המחזה בלונדון, לא קראה את הספר, ראתה את המחזה, והיא אמרה שזה שווה בטירוף. אז כאילו, יש פה דיסוננס נוראי לבין מה שאני קראתי לבין המחזה עצמו, שאומרים שהוא, שהיא אמרה, ואני סומך על המילה שלה, אז כאילו, ממש מעניין אותי. יכול להיות שאנשים לא צפו במחזה והם קראו את הספר, והתאכזבו מה... ספר, כי הוא לא באמת ספר, הוא פשוט תסריט, וזה לא... כשאתה הולך לראות מחזה, לא ויש במה, ויש מרץ על הבמה, ויש תפורה, וקאסט, ותלבושות, וזה, לעומת שאתה קורא את המחזה, אין בו בשר, זה לא כמו ספר שיש בו תיאורים, כן. ו... גם הבנתי, אגב, שהיא לא באמת כתבה את זה, ג'קי רולינג, הבנתי שזה מישהו אחר, והיא כזה, אתה יודע, שמה את הקרדיט, שזה יהיה כן. כזה רשמי כזה. אני לא יודע, אני רוצה להיכנס לזה, בוא נגיד. בכל מקרה, בוא נגיד ככה, זה משהו שאתם מצפים שיעשו, כאילו אתם תרצו? שהוא יעשה את זה? תשמע, זה לא חייב להיות אדפטציה אחד לאחד, יכול להיות שהוא יגיד, אוקיי, אני רוצה לעשות משהו כזה, כאילו בעתיד, אני עם הילדים, או שהם יחזרו, כאילו זה משהו שכן. אני סיימתי עם סאגת הארי פוטר, אוקיי?
לא עם העולם הקסם, לא עם עולם הקסם, עם הסאגה של הארי. אני בסדר, קיבלתי, זה התחיל מעולה, הסיפור היה טוב, סיימתי עם זה. אני רוצה משהו אחר, בגלל זה נגיד, הפנטסטיק ביריסט, where to find them, אני מאוד התלהבתי לזה, כי לקחו את זה חלק אחר מהעולם הזה, זה שזה לא בוצע כל כך טוב, זה עניין אחר לגמרי. אבל... מה זו שאתה אומר את זה? כי את הפנטסטיק ביסט אני הרבה יותר נהנה לראות מאשר את הארי פוטר. מעניין שאתה... אתה יודע מה אני רוצה? אני באמת חשבתי על זה. שאומר את זה. כן, אני ממש מת על פנטסטיק ביסט. אני כאילו ראיתי את כולם, נהנה מהם מאוד. לא, לא יודע. לא כל כך. אגב, לפני כמה פודקאסטים אמרתי את זה, ודארת מול עכשיו הזכיר לי בצ'אט, לעשות סדרה על סיריוס בלק. אני חושב שזה סדרה שהרבה אנשים, כאילו אם כבר לעשות משהו, אז לעשות על דמויות, לא באמת משניות, אבל... לעשות על האפשר על, כאילו כשוולדמורט היה בסיס שלו, והם היו כאילו כל ה... זה סוג של לעשות סוג של אמריקאנס, يعني مرجلين كيلو بهذا الشال هاري بوتر شكل كذا كذا ناس يمكن كل شيء هذا ده يقول اتمنى بس رجا تمام تمشخ اوكي انا دبرت لا لا يمشخ لا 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 يالادين كيلو اخر شيء مزوت بالصفر كيلو الخلق كذا كيلو اد هاري بوتر اد شعورهم شلو ماتوا بويلرين بويلرين كذا ولا هي الخلق كذا يقول اتمنى קיצור, אבל המחזה בטוח לא. לא הייתי הולך למחזה בכלל. כן. למרות שאתה אוהב דמויות לגאסי, לפי מה שאתה אומר. אני מאוד אוהב דמויות לגאסי, בגלל זה נגיד אני גם רוצה לראות סקוויד גיים 2, כי זה די לגאסי, זה די כאילו סדרת לגאסי. אז אני כן רוצה לראות. אבל פה אני לא מרגיש שיש לי את הצורך. כי ארי בעצמו הוא דמות לגאסי. כל הסיפור זה על דמות לגאסי. אז אני לא מרגיש שאני צריך לראות לגאסי ללגאסי. אבל בסדר. אוקיי. בסדר. לפחות פה אין לוולדמורט שר, אז אתה לא יכול לשפוט אותו על זה, אז זה בסדר. שנעבור לחדשה הבאה. כן, אז החדשה הבאה היא על אטרנלס. עכשיו יש כמה חדשות. בסוף אנחנו נביא את האורח שידבר על עוד אספקט. אז דבר ראשון, רווחים של הסרט, הוא הרווח את זה... רגע בוא נבדוק, 71 מיליון, שזה מקום רביעי כאילו בפנדמיק, זה מתחת לשנק צ'י עם 75, אז סכום מכובד, אבל עוד פעם הבאי בגלובל, כמעט אף סרט לא נכנס לסין למשל, כי הממשלה הסינית היא מסננת ממש סרטים, אז רק לא יודע, מהר ועצבני 9 הסרט הגדול שנכנס לשם, ויכול להיות שוונום ייכנס, אז הם הצליחו בגלובל, ואז אף אחד סרט של מרוול לא נכנס כרגע לסין, אז הם הרבה, הרווחים שלהם קטנו בגלל זה, וגם אטרנל לא יודע אם זה ייכנס לשם. עכשיו, עוד משהו שהיה זה שהרי היה, לא יודע אם זה ספוילרים, היה מערכת יחסים לטאבית, אוקיי? בסרט. זה לא ספוילרים להגיד את זה, נכון? לא, לא. ומה שקרה היא שיש דברים כאלו בסרטים, ויש, אתה יודע, הפצה בעולם, יש מדינות שלא אוהבות את זה, והן מבקשות שיחתכו או יתאימו את הסרט כדי שהם יכניסו אותו למדינה שלהם. אז, לא יודע, ערב הסעודית, כל המדינות האלו, הם ביקשו שיחתכו את הקטעים האלו, ודיסני, מה שבדרך כלל... פעם הם עמדו על שלם, הם סירבו לעשות את זה, אז הסרט לא יהיה במדינות כאלו ואחרות, אז זה okay. דווקא החלטה אמיצה, אני חשבתי שהם יוותרו על דברים כאלה, כי הם עשו כל מיני דברים כאלו בעבר, לא בהכרח על להט"ב וכאלה, למשל באיירון מן הם הכניסו סצנה עם רופא סיני, הם כאילו הכניסו סצנה שלא הייתה באף מקום בעולם, רק כדי שזה אולי יעבו את זה יותר בסין. כל מיני החלטות מוזרות כאלה, לפעמים לא שמים לב לזה, כי זה, אתה יודע, אתה לא עכשיו תצווה בכל גרסה, בכל העולם. וגם מורידים הרבה דברים ושל דברים כאלו. ברוסיה, אגב, נראה לי הביאו לזה דירוג של 17 ומעלה, בגלל זה. אז אני שמח שדיסני לא ויתרו פעם, בדרך כלל אין להם בעיה לוותר על דברים. זה טוב, זה מעולה, כאילו אני שמח גם שאנג'לינה ג'ולי אמרה את זה, נכון? כן, היא בירכה אותם על זה שדיסני לא התקפלו.
כל הכבוד, כל הכבוד. זה רק מראה לנו שאנחנו מתקדמים לכיוון הנכון. שוב, זה לא מוסיף לי הרבה לסרט. דיברנו זה בפודקאסט קודם, היה לי את הבעיות עם הדבר, כאילו בעיות עם הסרט, אבל זה כן איזשהו ערך מוסף. זה כן איזשהו ערך מוסף. אנחנו נקפוץ לחדשה הבאה ישר שקשורה לאיטורנלס? אז בואו נגלוש לזה. הפעם כן יהיה ספוילרים, נכון? ספוילרים, הפעם כן יהיה ספוילרים. הפעם כן יהיה... מי שלא צפה בסרט ואכפת לו, תדלגו לפרק הבא אם אתם ביוטיוב. כן, אם אתם לא רוצים ספוילרים לאיטורנלס, או לסצנה אחרי הכתוביות של איטורנלס, זה הזמן שלכם. ללכת ולחזור לפרק הבא ביוטיוב, ולחדשה הזאת את החדשה הזאת הביא לנו סופרים משרת הדיסקורד שלנו. אז סופרים, שלום. שלום, שומעים אותי? שומעים אותך. אז מה החדשה? מה קרה? עוד פעם, ספוילרים, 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 3, 2, 1. כן, מה החדשה? אוקיי, אז החדשה היא שברעיון האחרון, עם הבמאי של הסרט, שאלו אותה מי דיבר לדיין בסצנה אחרי הכתוביות, והיא אישרה לנו שזה היה לא אחר ממיסטר בלייד הימסלף. אוקיי, אז זה מאושר על ידי הבמאית? כן. שזה בלייד, הקול שאנחנו שומעים בסצנה של דיין. זה הקול של מרשאלי. אוקיי, אז דיין ויטמן כשהוא מרים את החרב, אנחנו שומעים את בלייד. קודם כל אנחנו יודעים שמרשל, אני אף פעם לא אגיד את השם שלו כמו שצריך, מרשל עלי, מרשל עלי, אנחנו יודעים שהוא לועק בתור בלייד, זה היה הודעה בתחילת הקורונה עוד שמרוול הודיעו, אנחנו יודעים שיוצא לו סרט, אנחנו לא יודעים מתי הסרט כרגע, נכון? היה איזו הדלפה של התאריך, אבל אני לא בטוח אם זה נכון. אוקיי. מה שעולה לי לראש, עכשיו דניאל, הוא היה בקרדיט, מישהו אמר לי, אני אישית לא שמתי לב שהיה כתוב את השם שלו בקרדיטים או משהו כזה? כן? לא, אני לא שמתי לב לזה. לא שמתי, כן, גם לא שמתי לב. אז אני מנסה, אוקיי, אני מנסה פשוט להבין איך זה מתחבר. כי בלייד, מי שלא יודע, בלייד הוא דמות במרוול, אחד הדמויות הכי בדס שיש, שהוא נלחם נגד הרפדים, הוא חצי הרפד בעצמו והוא נלחם נגד הרפדים. איך הוא יכול להתקשר לבלק נייט? כאילו, מה הקשר בין השניים? אולי לחרב, במין סיוע של זה כוח מיוחד, להרוג הרפדים, אני יודע מה. אגב, אוקיי, אז אנחנו דיברנו על זה בהיסטוריה של בלק נייט, אני לא אחזור על זה יותר מדי, כי שוב, הסברנו על זה ממש לעומק, שהאיבוני, the ebony blade, נכון? the ebony blade, ככה קוראים לה. כן. דניאל, אני לא טועה, נכון? כן. the ebony blade, יש לה איזה חרב מקוללת שיש לה הרבה כוחות, הרבה דברים שהיא יכולה לעשות, אבל אין לה שום דבר שקשור לרפדים, אז יכול להיות שב-MCU יוסיפו איזה משהו? לא יודע, זה... אוקיי, אני בהתחלה חשבתי שמי שמדבר שם זה דוקטור סטרנג'. מייק סנס! אנחנו מדברים על חרב קסם, על... מה אתה חשבת? חשבתי מרלין. מרלין? מייק סנס! כי בלק נייט ומרלין זה הולכים אחד עם השני. דוקטור סטרנג' מייק סנס כי זה חרב קסם והוא כאילו ילמד אותו. אני לא מבין איך בלייד, באמת. כל דבר אחר יכול להתקשר, בלייד אני לא מבין, באמת. החלטה מוזרה. החלטה מאוד מאוד מוזרה. אז אחד הסרטים הבאים שלהם, אז אולי אמרו, אוקיי, אפשר לשלב אותו. לא יודע, אבירים, ארפדים, לא יודע. אלא אם כן, בלייד יופיע באחד מהסדרות הבאות של מרוול. מה הסדרה הבאה? הוקאי, אחרי זה יש לנו מון נייט, נכון? לא, הוקאי, ואז אחרי זה קפטן מרוול. מיס מרוול, ואז לא יודעים מה. אני לא רואה את בלייד משתתף בהוקאי, לא רואה את זה קורה. מיס מרוול, אוקיי, בלייד משתתף, לא.
אבל בלייד... מונייט, אפילו אני שמעתי, לא בטוח אם זה נכון, שיש שמועות שהוא הולך להופיע שם. אז זה באמת, אם יש שמועות כאלו, זה הגיוני? זה נשמע שזה הדבר היחיד שבאמת בלייד יכול להופיע בו. במונייט. ואם אז אני מבין, אבל אז שוב, מה, גם דיין וויטמן, כאילו בלק נייט יופי? קיצור, אני לא יודע, מאוד מאוד מוזר, מאוד מאוד מוזר. אולי שזה... בלייד כאילו יש לו איזה כוחות שהוא יכול לחיות הרבה זמן? כן, הוא בן על מוות אם אני לא טועה. אז אולי הוא הכיר את הסבא של משהו, נחלנו ביחד להרפדים, ויש ביניהם איזה קשר, הכיר את האבא שלו משהו. מעניין, יכול להיות. יכול להיות, למרות ששוב, זה מאוד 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 מוזר לי, אבל טוב, זה אומת שזה בלייד, לפחות טוב לדעת שזה לא... כלומר, זה טוב לדעת. בחירה מוזרה, הסרט הזה ממשיך ומסתבך, ופשוט ממשיך ומסתבך. סופרים, דבר אחרון שאתה רוצה להגיד לפני שאתה חוזר לצ'אט? מגיע לגלידה. תודה רבה לסופרים, אם גם אתם רוצים... לא, אבל הוא הבטיח לי גלידה, מה זאת אומרת מגיע לו גלידה? אם גם אתם רוצים לדבר על איזושהי חדשה בלייב פה בפודקאסט, אתם יותר מוזמנים לשלוח לנו את החדשה ולהגיד לנו, אנחנו מתים, בוער בנו החדשה, בוערת בנו החדשה. אז סופרים, תודה, תודה רבה לך רגע, סופרים, על הדבר הזה. סופרים אומר כאילו third time ice cream. כאילו פעם כן, שלישית כי סופרים כבר היה אבל, שלישית. אבל זה לא המשפט, המשפט אומר third time I'll scream. I'll scream? כן, אני אצעק. הסופרים אתה מוזמן לצעוק. ופה בארץ, כי בישראל כמו בישראל, זה יוצא third time ice cream, ואז זה נהיה פעם שלישית גלידה וזהו. אז אין גלידה, לא תקבל. הסופרים, תודה רבה לך. אתה תצ'ופר. אבל לא בגלידה. אתה תצ'ופר. איגל יצעק. אנחנו נחשוב על משהו. טוב, שנעבור לחדשה הבאה, דניאל. כן, אז שנייה רגע. אז חדשה הבאה היא על רוג סקוואדרונס, הסרט של סטאר וורס, שפטי ג'נקינס אמורה לביים, דיברנו על זה בכל הדבר הזה, נכון? איך קראו לך? כן, ב-E23, לא. ב-E23, אז זה היה משהו שקשור לסטאר וורס. טוב, לא משנה, אז הכריזו על זה שם, והיה כזה את הווידאו הזה שהיא פרסמו שהיא דיברה על אבא שלה, שהיא טייס או משהו כזה. בכל מקרה, הסרט נדחה, כרגע לא יודעים למתי ומה יקרה. הסיבה שהם אומרים לפחות, זה שפטי ג'נקינס, הלוז שלה מתנגש עם התאריך צילום שהיה אמור להיות, שזה סיבה מוזרה, כי כבר ממזמן הכריזו על הסרט הזה. והסרטים הבאים שלה זה וונדר וומן 3 וקליאופטרה, שהם גם חוזרו מזמן, אז פתאום הגיעו, לא יודע, דברים בלוז שמפרים, משהו מוזר, אולי לא, אולי כן, אני לא בטוח מה קורה שם, אבל בינתיים הסרט נדחה וכרגע לא יודעים מתי יתחילו, בינתיים סטאר וורס וכאילו דיסני יוציאו אותו מהסקיידול שלהם, אז נראה מה יקרה, אישית אני... הרבה פחות חיכיתי לסרט הזה אחרי שראיתי את וונדר וומן 1984, אבל לא יודע, היה לו פוטנציאל, אז נראה. אוקיי, אוקיי, אני... אנחנו דיברנו על זה בכמה פודקאסטים קודמים, אני לא מעריץ כזה גדול של די ג'נקינס, אז אני לא יודע, לא יודע, יש לזה פוטנציאל, אני מאוד אוהב את כל העניין הזה של סקוואדרון, מאוד אהבתי את המשחק. מאוד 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 שנוי במחלוקת אצלי, מאוד מאוד מאוד. טוב, אני לא יודע, נחיה ונראה. אני נותן לזה צל הספק כי זה נושא מעניין וזה סטאר וורס, אבל אין לי הרבה תקווה לזה, אין לי הרבה תקווה. שנעבור לחדשה הבאה. כן, אז חדשה הבאה היא משהו שהיה לאורך החודשים האחרונים, אבל לא הזכרתי את זה, לא היה מספיק מעניין, אבל עכשיו זה טיפה יותר.
אז מי שלא יודע, יש מריבה די גדולה בהוליווד כרגע, בין דה-רוק, כאילו דוויין ג'ונסון לווין דיזל. זה התחיל ב-2016 כשהם התחילו לעשות את לעשות מרקטינג למהיר ועצבני 8, לפסט 8, או לא זוכר קוראים לסרט בדיוק. ואנשים חשבו, הרי בסרט הם סוג של רבים אחד עם השני, כמו שרואים בתמונה. אז שאני נשאר את התמונה. אז אנשים חשבו שהם משחקים אותה רבים, כאילו בכל מיני דברים כאלו, כי היה גם קרב של WWE שתוכנן ביניהם, ואנשים חשבו שהם סתם רבים של מרקטינג, ואחרי שכבר יצא הסרט הם המשיכו כאילו להיות ביחסים רעים, ואז אנשים הבינו... אמרו שהיה להם משהו עם זמן מסך וכאלו, לא? לא יודע, כל מיני דברים כאלו ביניהם, הם לא אהבו לעבוד אחד עם השני, ואז זה פשוט נרגע לו, ובשנה האחרונה כשהתחיל לצאת, אתה יודע, הסרט הבא כאילו, לפני כמה חודשים, אז אתה יודע, וין דיזל דיבר על זה שהוא לא יודע, על דה רוק, שהוא לא אוהב לעבוד איתו וכאלה, ולפני זה חודשיים משהו כזה, דה רוק אמר שהוא לא יחזור בחיים לסרטים האלו, שהוא דיבר עם וין דיזל כאילו בזמן הצילומים, והם החליטו שהם פשוט אנשים שונים, ודברים כאלו, כל מיני דברים כאלו, והוא... כאילו גם דרוק בזמנו העליב אותם, כאילו, לא זוכר בדיוק מה הוא אמר עליהם, אבל הוא אמר עליהם, לא זוכר מה הוא אמר, אבל הוא התחרט שהוא אמר את זה, אבל הוא אמר שזה נכון, קיצר, ועכשיו, כאילו היום, וין דיזל פרסם כזה באינסטגרם, שהוא מזמין את דוויין ג'ונסון לחזור לסרט הבא, לסרט העשירי, והוא אמר שהוא חייב להיות שם, כולם רוצים אותו, הילדים שלו, אתה עדיין מדבר עם הילדים שלי בחגים, והבטחנו לפול ווקר שהסרט הזה, לא, דברים כאלו, תעלה ל-Rise to the Occasion, ותבוא לסרט, אני מזמין אותך. לא יודע, יש אנשים שאומרים שהוא נואש, יש כאלה שאומרים ש... הוא פשוט מעלה את זה לפומבי, כאילו, שזה יהיה בפומבי, ואז כזה הוא יכול להגיד, שמו, אני ניסיתי להזמין אותו, הוא לא רוצה, זה עליו, כאילו, אל תתעצבנו עליי, זה לא אני הבעיה. אני חושב שמישהו יתבאס אם דה רוק יגיד כזה, לא, אתם יודעים מה, לא. לא, אבל לא יודע, יש הרבה שאולי כן, אני לא יודע. אני חושב שמישהו יתבאס אם הם ילכו מכות במציאות. לא יודע. זה אני יתבאס, אם הם לא יעשו את זה. נכון, רק שיהיה מצלמות טובות אבל. כזה 4K ברחוב. שעשו קרב WWE? כן. או, נהדר, נהדר. עם CGI. אני בעד. הכל מותר. הכל זה CGI, בוא נעשה את זה בתוך משחק. שמע, אני באמת חושב שאף אחד לא יאשים את דה-רוק אם הוא יגיד, אני לא רוצה לחזור לזה. הם יכולים לעשות כל כך הרבה דברים, בתור סדרת סרטים, שהסרט השלישי לא היה קשור בכלל לסרט 1 ו-2, ואז יצא עוד סרט שלא קשור בכלל לקודמים. אני חושב שהם יכולים להרשות לעצמם עוד סרט, שיהיה קאסט חדש לגמרי, או שיהיה משהו אחר. כאילו, nobody gives a damn. אם דה רוק פשוט יגיד לא, אני לא חושב שאנשים, וואו, מה אתה עושה? אז אני לא חושב שזה יקרה. אז, כן. אני לא חושב שזה יתבאסו, אני אישית בתור מישהו שאוהב את הסרטים, לא אתבאס, ממש לא אתבאס מזה. טוב, נעבור לחדשה הבאה. אז חדשה הבאה שהכריזו על מתי יצלמו את החלק השני של דיון, אז הם התחילו לצלם ביולי 2022, שזה שנה הבאה, כי הסרט יצא באוקטובר 23, אז הם כבר קבעו תאריך לצילום, לא משהו שלא ידענו, אבל זה נחמד לראות שדברים מתקדמים להם. החליפות הפיפי שממחזרות הפיפי? סתם. כן, כן. ניסית לעשות סגווי לחדשה הבאה. מה? לא? הסגווי לחדשה הזה, לא? לא, לא, הבדיחה לפני הפודקאסט. כן, בדיחה לפני הפודקאסט. אוקיי. חשבתי הוא מנסה ליצור כזה, אם כבר מדברים על פיפי... לא, הוא לא נתן לי, הוא לא שם את החדשה, אין. אז הוא לא שם את זה בסוף. לא, הוא לא שם. אתה רוצה לעשות את החדשה שלך? לא. לא, לא צריך, עזוב, לא צריך, עזוב. עזוב, יאללה, בוא נמשיך לחדשה הבאה, כן.
לא, מתן, קדימה, קדימה, תעשה איזה. לא, אין תמונה, אין כלום, אתה זורק אותי ככה. הנה, עכשיו תבוא, בואי נתקדם לחדשה הבאה, ואז אני אכין תמונה. לא, אל תכין תמונה, לא צריך. אין לכם כלום, אין לכם מה להגיד על דיון? רגע, רגע, עוד פעם, אז דיון. מה יהיה עם דיון? מרוב שדיברנו על פיפי, אני כבר שכחתי. הם כבר קבעו, מתי מצלמים? מצלמים ביולי. אוקיי, סבבה, מצלמים ביולי. אז ביולי הקרוב הם מתחילים לצלם, זה מאוד הגיוני, הם צריכים קיץ בשביל ה... תשמע, אני לא יודע מה אתה אומר, הם מצלמים בכוכב אחר בכלל. עכשיו נזכרתי בבדיחה טובה של באטרנלס, כי הרי באטרנלס במרקטינג וכל זה אנחנו צילמנו בלוקיישנים אמיתיים וזה, ואז היה בסרט השמש, ואני זוכר שאמרתי לך, בוא נה, מה שקרה צילמו בשמש, כל הכבוד להם. רגע, כל הכבוד להם צילמו, נכון, נזכרתי זה. תשמע, ביולי, קודם כל הם לא צריכים שמש, איך קורה, רגע, לא פטרה. לא, איך קוראים לזה בירדן ליד פטרה? ואדי... ואדי רם? ואדי רם, נכון? אני נסעד. אני לא מכיר. הם מצלמים בוואדי רם. נראה לי שזה ואדי רם, כמעט ובטוח. נשמע לי קצת אשכנזי מדי בשביל משהו במצרים. קיצור, הם מצלמים את זה בירדן. בירדן או במצרים? בירדן, ירדן, ירדן. נכון, פטרה זה בירדן, כן. כן. מצלמים את זה בירדן, בוואדי רם נראה לי קוראים לזה, ושם לא חסר. וואדי רם, כן. זה לא רם, R-A-M, זה R-U-M, זה רום. כן. וואדי רום. רום, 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 רום. כמו אופנוע שמתן עשה עליו טסט היום. לא היום, ביום שבוע שעבר. לא, ביום ראשון. אז אם יולי מתחילים לצלם, זה אומר שפרודקשן של שנה, זה אומר שיש סיכוי שנראה את זה ב-2023. כן? אנחנו יודעים שזה כבר באוקטובר 2023. תשמע, אני כל כך רוצה לראות את הסרט המשך, כל כך כבר רוצה לראות אותו. אני מת לעשות סדרת סרטונים שלמה על דיון, אבל זה לא מעניין אף אחד חוץ ממני. אז... לך תדע, כן. יכול להיות, דווקא אני אומר, באמת אבל, כל מי שהלך לראות דיון שהגענו לבית חולים, כאילו לעבודה, וסיפרנו שראינו דיון וזה, ושהיה ממש מעולה והכל, אז היום שמעתי מהרבה אנשים, כן, גם אנחנו הלכנו, וממש נהננו, וזה באמת טוב, ולא יודע, יכול להיות שזה יתחיל כזה לאט לאט לחלחל, אני לא בטוח, יכול להיות, אני חייב לשאול אותך, יגאל, נו. מה, אתה חושב שכאילו אין מספיק עניין? אני חושב ש... עוד לא בנו את זה מספיק, זאת לא... כן, לא בנו את זה מספיק. אני חושב שאולי עוד... אז כרגע אבל, אין מספיק? כרגע יש עניין, אני פשוט חושב ש... לא, אני פשוט חושב שאנשים כל כך נהנו מזה, שהם לא הולכים לאינטרנט וכזה, אני רוצה לדעת עוד, כי הם מתים לחוות את זה בעצמם. לא חושב, זה כן או לא, תגיד כן או לא. מה שאני חושב, רגע, רגע. איגל, איגל, כן או לא. רוצים לחוות את החוויה הזאת בעצמם. אנשים, אתם שמעתם את זה פה, איגל חושב שאין עניין. יש לי עדויות אחרות. והסיבה שהוא חשב שאין עניין, כי זה לא... הדבר הגדול לא, הבא, כי הם רוצים אני ניצחתי, תודה רבה לכם, ניצח, אני רוצה, איך אני רוצה, את יכול להגיד את זה? אני רוצה להודות להורים שלי. הוא הולך לזכות בכל אוסקר אפשרי בשנה, זה בוא, אחד. בוא עכשיו נדבר על זה ברצינות. אני חושב שדיון ייקח לו עוד קצת זמן להיבנות. נכון שהוא, שזו סדרה מאוד עתיקה, זאת אומרת משנות ה-60, נכון? 70 ומשהו? 60, כן. 67. אז זה סדרה מאוד עתיקה, אבל ייקח לה המון המון זמן להיבנות מחדש, כי זה עוד לא נמצא במיינסטרים עדיין, זה עוד לא הארי פוטר, זה עוד לא... אנשים עוד לא ידעו עם זה. זה לא הדבר הגדול הבא, אתה אומר. זה יהיה הדבר הענק הבא. זה יהיה הדבר הענק הבא, אם הם יעשו את זה בצורה נכונה, ויבנו לאט לאט את הסיפור, ולא יצאו כל חצי שנה. הדיון לא הדבר הגדול הבא, אחרי שיצא הסרט הראשון. תקשיב, אתה לא מבין. יגאל, אתה מודה בהפסד או שאתה, כאילו... אתה לא מבין, אתה בעצמך אמרת שזה סרט מדהים. מה הקשר בין מדהים לדבר גדול הבא? הנה, התחלנו עוד פעם. ונעבור לחדשה הבאה. אם אתה רוצה מוות איתי, במקום, אתה יודע, למות בכבוד. כל בן אדם בשרת הזה שראה את הסרט, אמר שזה אחד הסרטים. הדבר גדול הבא זה לא השרת הזה, נו...
חי בבועה, נו מה. כל מבקר אי פעם. תשמע, לא משהו שהוא מלכלך על הסרט. הוא מלכלך על הסרט, עכשיו הוא מלכלך על השרת. אני לא מבין. זה סרט מדהים. מה הקשר של ללכלך על השרת? כי זה בועה, מה אתה רוצה? נו, מנסים שידברו פה. דניאל שונא אנשים עם צבע לשיער. דניאל שונא את השרת. דניאל לא נותן למתן לשים חדשות. דניאל לא אוהב דיון, קיצור. גם לא השקיע בחדשה שלי, סתם לקח תמונה, זרק שם, זה כך עם התמונה. זה התמונה שאתה שלחת בכתבה. תשקיע, תעשה איזה קקה מעופף משהו. יאללה, יאללה, הנה חדשה הבאה, הנה הקקה של מתן. אפשר לעשות עוד פעם, לא, אפשר לעשות עוד פעם, עכשיו גיקוויקס מתפרקים עם סימן שאלה בכותר, נעשה עוד פעם. אוקיי, אז חדשה הבאה. חדשה הבאה, לא עוד לא, אתה שמת את זה ב-15, אז אנחנו נגיע לזה ב-15. לא, לא, נו, אלא. יש 14 חדשות, ושמת חדשה שלי מספר 14. שמתי 15 כדי שזה יהיה לך קל למצוא את זה ברגע שאתה שים בתיקייה. חשבת עליי. טוב, אז דיברנו על זה גם לפני הפודקאסט, אז היה כתבה שהשירותים בקפסולה של SpaceX, הקפסולה שאמורה לקחת אותם חזרה מה-ISS, חזרה לכדור הארץ, זה בערך 20 שעות טיסה, בקפסולה נדפקו השירותים, יש להם בעיה בצנרת, הם צריכים שרברב, זה אומר שהם יצטרכו לטוס לכאן, לארץ, עם חיתולים. למה זה הצחיק אותי? כי זה הזכיר לי את כל הסיפור עם וולוביץ במפץ הגדול, שהם היו צריכים לתקן מהר את השירותים, היו צריכים לחלוק שם את המודול, ואז הקציצות של שלדון נדבקו לתקרה, והתחיל שם הכל הסדר בבלגן. ואז דיברנו על החליפות של דיון, עם הפיפי הממוחזר, ושאלנו מה קורה אם לא עם הפיפי. אז הנה, זה קורה במציאות, זה קורה לפעמים. אבל אף אחד לא עושה מזה כאילו ביג פאס, אתה יודע, כלום, שטויות, 20 שעות, הם שבו עם חיתול, יחזרו לארץ. אני גם בטוח ש... אתה יודע, בטיסה לחלל נגיד, אני לא מאמין שהיה להם שירותים בקפסולה, אני לא סגור על זה. בטיסה לירח. לא נראה לי. שהטיסה לירח זה 8 ימים טיסה, כאילו פה אתה מדבר כולה על 20 שעות. אני חושב שאני יכול להחזיק את זה 8 ימים. מה, אם אתה אסטרונאוט, תחשוב, לא כאיגל, כאסטרונאוט, אתה אסטרונאוט, אתה לא מסוגל להחזיק 20 שעות? לא, ברור, ברור. גם זה לא שיצאת מהירח, נגיד על הירח, אתה לא יכול להוריד בגדים. ב-ISS אתה מסתובב כאילו, אתה יודע, עם בגדים רגילים. האמת, זה נקודה טובה. כמה אתה חושב שהכי הרבה החזיקו ללא ללכת לשירותים? מה שיא העולם? שיא העולם? אין לי מושג. מעניין. מי שיודע, בבקשה שיכתוב בצ'אט. זה מעניין. שיא העולם בלא שירותים. כן. עכשיו רגע, אומרים שכל המודול כאילו התפוצץ שם פיפי וזה, מעניין אם מסריח שם. מעניין אם יהיה תמונות, מעניין אם יהיה תמונות כשהמודול יגיע לארץ, כאילו, לארץ, לא לארץ, זה כדור הארץ. שמע, יש כל מי שאני שומע מרעיונות וזה, כולם אומרים שהחלל מריח כמו... מחוסר הגדרה אחרת, כמו בייקון. כמו קריספ משהו. קריספ כאילו כן? מיט. וואי, אני מוכן לגור בחלל. מוכן לגור בחלל. כן. וואו. איך אפשר להחמיד את יריחו, אבל... דארטמול בתוך הספייס, בתוך ה-ISS בתחנה, כן. דארטמול אומר, שיא העולם, חמישה שבועות. מעניין אם זה מגינס. מעניין, לפי גוגל. וואי, חמישה שבועות. חמישה שבועות, אז הנה, בבקשה, אתה יכול להחזיק מעמד. כן, אם אתה אסטרונאוט, תהיה אסטרונאוט, נו מה, לא סתם נבחרת להיות אסטרונאוט. וואו, חמישה שבועות להחזיק, איזה שלפוחית אתה צריך, וואו. אחרי שישה חודשים שכאילו היית תקוע ב-ISS, טוב, נו, עם האוכל שם, וזה, שמעתם, גידלו גם פלפל חריף, חלפיניו כזה ב-ISS, והם אכלו טאקו עוד לפני שהם יצאו, טאקו עם חלפיניו, וואו. נראה לי הולך להיות שם מלגן היסטרי. יואו, זה נורא, אוי, זה נורא. תודה, דניאל, ששמת את החדשה שלי, אני... תודה רבה לדניאל, שנעבור לחדשה הבאה. יאללה. עוד חדשה של מתן, בבקשה. לא, זה אתה, אתה... מה אני, אתה רצית לדבר, אין לי מושג. אוקיי, יש סדרה. היום הפודקאסט שלנו... אני אגיד לך מה, כי מתן, מה שהוא עושה זה משהו כזה. הוא פשוט דוחף דברים, והוא יודע מראש הם לא ייכנסו. פשוט, ואז הוא גורם לי להיות הבד גוי ולהגיד...
לא, אין מה להכניס את זה, יש יותר מדי. היינו רוצים את זה בכוונה. מה החדשה? מה החדשה? יש סדרה חדשה בנטפליקס, יצא לך לראות את ארקיין? של ליג אוף לג'נד. זהו, אז ארקיין זה של ריוט. זה מהיוצרים של ליג אוף לג'נד, אבל הסדרה היא של ריוט. קשורה למשחק, לא? דמויות? מבחינת גם דמויות, גם ה... גם הצורה שזה מצויר וזה, זה קשור למשחק. תשמע, בינתיים ראיתי הארט נראה מטורף לגמרי, עוד לא הספקתי לראות זה. אני חושב שלשום נפתח הצפייה בנטפליקס. משהו כזה, כן. וזה נראה ממש ממש טוב. רציתי כמה פעמים לראות את זה, אמרתי למיכל, בואי נשב לראות את זה. מיכל, לא, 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 תראה את זה לבד. זה לא נראה בשבילי. זה אישור. כן, זה אישור, אז אני אשב לראות את זה השבוע, שבוע הבא נדבר על זה, אבל תשמע, הם... שוב, אני אוהב את הקטע הזה של נטפליקס, שהם מביאים דברים כאילו out of nowhere כזה. אבל הם לא מביאים מספיק. זה טרנד, וויצ'ר משחק, עשו לו סדרה. ליג אוף לג'נד משחק, עשו לו סדרה. לא, זה לא ליג אוף לג'נד, זה לא ליג אוף לג'נד, זה היוצרים של ליג אוף לג'נד. זה לא, הסדרה היא לא ליג אוף לג'נד. זה לא מתקשר, מה? אני הבנתי שזה מתקשר לזה, ראיתי פרק אחד. יש, אוקיי. יש לי חור בהשכלה... ברמה נוראית למה שקשור לליג אוף לג'נדס. כן, זה לא... אז אני לא באמת יודע, אבל זה נראה שזה מתקשר... לא, אולי אני טועה? באמת שאין לי מושג, יש לי חור בהשכלה נוראי במה שקשור לזה. אומרים שזה מדורג ב-IMDB ב-9.8. אני ממש נהנה מזה, שוב, אני ממש נהנה, אני לא מבין כלום. אבל מישהו יכול בצ'אט להגיד מישהו שיודע... האם זה מתקשר או לא מתקשר? מעניין. גם עושים משהו מוזר, הם כאילו מוצאים כמה פרקים כל פעם, משהו כזה. לא, אומרים לנו פה, הומלנדר עם שפם אומר שלא. אוקיי. לא, זה לא מתקשר, זה... שזה לא חשוב, כמה פרקים לא מציעו. הארט מאוד מאוד... 9, 10. מה, מה? לא, לא, הוא שאל כמה פרקים, 9, 10. לא, אני אומר שהם... הם מפרסמים את הפרקים בצורה מוזרה, כאילו כמה פרקים כל פעם, משום מה. לא, לא הבנתי למה. מנסים, לדעתי, הם עושים כל מיני ניסיונות עכשיו נטפליקס עם ה... זה גם נכנסו כל מיני דברים חדשים. שוב, אני בזמן האחרון נורא משועמם מנטפליקס, וכל דבר שהם מכניסים, אני כזה מחכה לו, מחכה לו, אני צריך להתאכזב, אבל זה נראה באמת באמת סדרה שאפשר ממש לעוף עליה. זהו, זה היה... אני אראה את זה, שוב, אני חייב להגיד שאני ראיתי פרק אחד והמשכתי לראות ביג מאות, אבל יו, אני לא יכול, כל פעם שאני אומר ביג מאות, אני נזכר באיזה טיק טוק שראיתי השבוע, שמישהו, איזה אוגר, זה עולם של חיות כנראה, אוגר הולך לקניות, ואז אחרי שהוא עושה את הקניות, הקופאי אומר לו, לשים לך את זה בסקית? הוא אומר לו, נו. ואז כזה, מה, איפה לשים לך את זה? מאות. והוא פשוט שם לו את כל הזה בתוך המאות. אז כל פעם שאני אומר ביג... לא יודע למה סיפרתי את זה, סתם זה נתקע לי בראש. ביג מאות. קיצור. בוא נעיגל, אתה בטיק טוק? מה אתה כאילו... אני... אוקיי, אוקיי, לא סיפרת לנו. אני היפ, אני עכשווי, אני... הייתה, הוא התחיל ולא אמר לנו. אני... לא, אתה לא יכול להפנות את השנאה בפודקאסט הזה אליי, אתה לא יכול לעשות את זה. אני לא מעלה כלום, אני פשוט ממש נהנה מהספרה של הטיק טוק. זה אפליקציה שנורא יודעת לבזבז לך את הזמן, היא כאילו... רגע, גם לך יש מתן? מה קורה פה? לא, אין לי חשבון, אבל לפעמים אני יושב, יש לי כמה, כמו, כאילו, ביוטיוב יש את השורטס, נכון? ואני לא מצליח למצוא את השורטס באייפד. אין באייפד שורטס. אני אראה לך את זה, אני אביא את האייפד, לא, הוא פה. אין באייפד שורטס, אז באייפד אני מסתכל כאילו על אותם ערוצים בטיק טוק. כי בסופו של דבר זה אותו הדבר. זה כאילו אותם הסרטונים. אוקיי. אז יש איזה כמה... אגב... כן, מה? אגב, טיק טוק, מישהו בשרת שלח טיק טוק מדהים, שאני לא יודע איך הוא לא הפך לוויראלי. נראה לי זה עידו קיי, עידוק. עשה טיק טוק של איך אנשים מגיבים בסוף של איטורנלס, בסצנה אחרי הכתוביות, כשמופיע... וזה בדיוק מה ש... כאילו, איך הטיק טוק הזה לא הופך לוויראלי? מדהים, מדהים, מדהים. כי בטיק טוק מה שהופך לוויראלי זה דברים נורא, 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 נורא מטומטמים. אני מניח שאתה כבר יצרת על עצמך ספרה נורא, נורא ספציפית. אני, שאני באמת לא משתמש בו הרבה, אני נחשף להרבה מאוד תוכן שאני חייב להגיד לך,
אני נגעל ממנו. באמת, כאילו, הטיק טוק מלא בג'יפה. זהו, זה מה שיש לי להגיד על טיק טוק. אגב, הזכרת את עידו, הוא הפך לרובין השבוע. אז מחיאות כפיים. כן, מחיאות כפיים. תודה רבה לעידו. ברוך הבא למועדון האקסקלוסיבי שלנו, של הרובינים. שמקבלים מלא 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 דברים, מלא דברים. אולי היה צריך להוריד מהם קצת מכל הדברים שמקבלים. לא, טוב, לא, נהיה נחמדים. טוב, שנעבור לחדשה הבאה, כמה עוד חדשות נשאר לנו? הנה, אתה רואה, זה הבעיה. עכשיו כמה חדשות נשאר לנו, כי החלטנו איתם. לא, נשאר שלוש, אני יודע בדיוק. נשאר שלוש, אוקיי, מעולה. אתה מבין, זאת הבעיה. אז כן, יצא לפני יומיים משהו כזה, עוד טרילר חדש לסטרנג'ר פינגס, שזה היה דקה ומשהו, התמקד ב-11. מגניב, טרילר ממש עשוי טוב. כן, אהבת? כן, אהבתי נורא. כאילו, עשוי טוב, עשוי ממש טוב. אוקיי, אוקיי. היה נחמד מאוד. לא שינה את הדעה שלי ואת הציפייה שלי לקראת העונה. לא, אבל הטריילר עצמו ערוך מגניב, כאילו, היא כזאת מרחפת לגמרי, לא קולטת מה קורה איתה, כל מסביבה בדיוק הפוך ממה שהיא אומרת. טריילר מגניב כזה, עשוי בקטע, עשוי בטוב טעם. הוא נחמד. שוב, זה לא משנה את הדעה שלי כל כך, כי... לא יודע, זה איבד, משהו שם איבד בקסם. משהו שממש איבד את הקסם. כן. כן. וזה פשוט... בשלב הזה פשוט צריכים... יאללה חבר'ה, די. וואי, ממש דומה לשחקנית הזאת, האימא מווידס? מי איף? נכון, היא דומה. רגע. יו, איך קוראים לה? טוב, לא יודע, לא זוכר קוראים לה, אבל... כן, לא יודע, שוב, זה איבד איזה משהו. מרי לואיס פארקר. מרי לואיס פארקר. לא יודע למה היא מזכירה לי אותה. ממש מזכיר. זה איבד משהו, וזה כבר לא כמו שזה היה, לא יודע. הכל פשוט לא, מה זה לא עובד? עובד, אבל לא לגמרי. טוב, שנעבור לחדשה הבאה. יש לנו תאריך יציאה אגב לסטרנג'ר טינגס החדש? שאני אבדוק. לא כתוב גם בטריילר אגב. לא. אין, טוב, בסדר. חדשה הבאה. אני רק אגיד לפני, יש נחשפו השמות של הפרקים, אם זה מעניין אתכם. זה גם משהו שהם חשפו. וואי, האמת שאני מה זה נהנה בזמן האחרון משמות של פרקים. יש סדרות שהם ממש עושים את זה יצירתי, שהם גורמים לך לחשוב שאתה מבין על מה הולך להיות הפרק, וזה ממש לא זה, וזה כל כך כיף לראות את זה. זה שמתי, התחלתי לשים לב לשמות של הפרקים, בעיקר מסיינפלד, כי... סיינפלד זה בין הראשונים שהיה להם ממש שם לכל פרק. וזה שמות מצוינים בסיינפלד. כן, זה נכון, שם נגיד ממש איזה... אגב, הוא גם ממשיך את זה בקומדיאנס אין קארס, גטינג קופי. גם שם השמות ממש ממש טובים. גם בפארגו, הומלנדרים שפם כותב גם בפארגו, זה גם נכון, גם שם השמות של הפרקים ממש טובים. טוב, חדשה הבאה. אז חדשה הבאה היא גם יצאה היום אני חושב. אז מסתבר שנטפליקס עובדים עד עוד לייב אקשן של אנימה, הפעם ליויו אקושו, הדרה שהייתה יצא מזמן. ואני שעה וחצי חושב על יויו. יויו? אני גם מחפש יויו בזמן האחרון, מה זה בא לי יויו? ואני מחפש יויו, ואמרתי וואלה, סדרת אנימה על יויו, מגניב. יש דבר כזה. יש דבר יש, כזה, יש אני דבר מת כזה, על כן. יויו, אני מת להסיע, אבל בא לי יויו עוד... כמו של פעם, עם הקרשים המגניבים. בוא נראה, אתה יודע מה, אני אעשה לך את החיבור ליויו, אוקיי? אז יויו אקושו, היא מהיוצר, אני לא זוכר איך קוראים לו עכשיו בח לי השם, אבל יש לו עוד מנגה מפורסמת בשם אנטר אנטר, ובאנטר אנטר יש דמות שקוראים לו קילואה, שהוא ילד כזה, שהוא בן למשפחת מתנגשים, ואחד הנשקים שלו זה יויו. אוי, יויו זה נשק. יויו התחיל כנשק. זה לגמרי נשק. והוא באמת מסוכן, איזה פעם אחת שהוא תלש לב של מישהו. אוקיי. כאילו וואה, כאילו... אגב, ביויו שלו... זה לא מסוכן. נכון, זה היופי. ביויו שלו, אגב, יש מגן דוד, משום מה. אופה, אז הוא הורג עם יויו עם מגן דוד. לא, אבל מגן דוד זה מאוד מוכר בתרבות הסינית. זה לא... בתרבות ה... לא, רק הסינית, לא היפנית, נכון.
לא, גם יפנית, הם משתמשים הרבה במגן דוד ושל קסמים ושל מעגלי קסמים. כל הזמן, כן, כאילו, אני רואה את שם. רגע, זה הקילואה. כן, זה קילואה, עכשיו אני אמצא לך עם היו-יו. קילואה. הנה, זה, קילואה. טוב, זה פן-ארט, אבל לא נורא, הנה, אתה רואה. יש לו פה גם. אוקיי. בכל מקרה, יו-יו אקושו, היא המנגה הראשונה שלו, יותר נכון, הייתה לפני אנטר אנטר, מנגה מאוד מפורסמת, שונן ג'אמפ, הייתה אנימה מאוד מפורסמת, הגיעה לפני התחילה של האייפ של דרגון בול, אם אני לא טועה. אני חושב. אני רואה את כל ה... לפני דרגון בול זי, הרי דרגון בול זי באמת התחיל את הפיצוץ בכל העולם, אז יצא לפני. לא משנה, מאוד מוכרת, אגב, יו-יו אקושו, יש אותה בנטפליקס, אם בא לכם לצוות. היא הייתה גם בערוץ הילדים, באני מנגה, אני זוכר, ראיתי כמה פרקים, לא הכי אהבתי על זה משום מה. אני כן אולי צריך לנסות. וזהו, אז הם עושים סדרת לייב אקשן, שתצא ב-2023. שזה מאוד מוקדם, הייתי מצפה שתקרה יותר. אוקיי, היית מצפה שהם יחכו לראות איך ילך עם הקאבוי ביבוב. רגע, שנייה, אנחנו בוא נשאר עם הקילואה הזה. הוא כאילו דני שובבני, אני לא מבין, הוא כאילו ממש נראה דני שובבני כזה, דניס מנס כזה. כן, זה לקחו, בטוח שמי שכתב את הסדרה, רק שהוא רוצח, בוא נזכיר את זה, הוא רוצח. בסדר, זה שהם לא תפסו את דניס מנס, זה לא אומר שהוא לא רוצח. דניס מניס. איזה מוזר זה לשמוע באנגלית דניס מניס. דניס מנס. דני שובבני. מה יותר טוב? דני שובבני נשמע יותר טוב. זה כאילו דניס דה מנס, זה כאילו... דניס דה מנס נשמע כמו רוצח בשנות ה-80 בהוליווד. גם פעם היה, אם אתה זוכר, המכנסיים הרחבות כאילו של ה... כאילו הסקייטרים כזה שהלכו פעם. אקסבוי. לא, אז לפני אקסבוי היה מנס. ומנס היה באמת? כאילו, כן, היה לכיס כזה ציור של דניס מנס עם, או עם מחבט בייסבול, אתה יודע, גורר אותו כזה על הרצפה או כל מיני כאלה. וואו. זה היה כאילו הג'ינסים הרחבים הראשונים שיצאו לפני האקסבוי וכל החיקויים. טוב, הנה, יו-יו. אגב, אני גם דיברתי השבוע יו-יו, אני לא זוכר למה. לא משנה. ונעבור לחדשה אחרונה להיום. החדשה הבאה של היום היא לא קשורה, אבל מסעתי דרך להכניס אותה, כי אני רציתי לדבר עליה. אז זה לא משהו טוב. אז יש את אם לא שמעתם, היה את ההופעה לא מזמן את הפסטיבל של אסטרוולד של טרוויס סקוט, ראפר מאוד מפורסם. עכשיו, אני לא יודע, אתם שמעתם את זה? זה נהיה מאוד מפורסם. לא שמעתם. אז מה שקרה בהופעה שלו, זה הרי פסטיבל, היה הרבה אומנים, וכשטרוויס סקוט נכנס, שהוא כאילו עשה את כל הפסטיבל הזה, אז מה שקרה זה שהגיעו עוד יותר אנשים, ואנשים עוד יותר באו קדימה לקדמת הבמה, כאילו להיות יותר okay. קרובים, ומה שקרה זה שאנשים פשוט נחנקו למוות, יש את כל הקטע שאנשים נדחסים ונדחסים, ואז אתה לא יכול לזוז, אני לא זוכר איך קוראים למונח הזה, okay. ושמונה אנשים מתו, ועוד איזה 300 נפצעו, וזה טרגדיה מאוד גדולה, זה היה בקונצרט, לפני כמה ימים, לפני איזה יומיים זה קרה, והיו הרבה צילומים, כי אתה יודע, זה הופעות, אנשים מצלמים, וזה פשוט טרגדיה מה שקרה שם, ו... זה נשמע כמו מה שקרה אצלנו במירון. כן, וזה, ויש הרבה אשמים, כאילו עכשיו מנסים לברר מה קרה. זה כאילו... כן, ראפר מאוד מפורסם, ממש מפורסם, שלושם... עולמי. כן, סיקומוד, שר מאוד מפורסם שלו, שהיה לפני כמה שנים באלבום אסטרוולד. בכל מקרה, אז מהדברים שראו זה שאנשים מתו, והם המשיכו את ההופעה עוד איזה 40 דקות אחרי שכבר היה ברור שאנשים מתים. כאילו הם לא הסיקו עם הופעה, ואנשים התחננו, אנשים טיפסו כזה לאיפה שהצלם, אמרו לו תפסיקו וזה, והיה כזה קארט כזה של אמבולנס, כאילו של הצלה, ואנשים רוקדים על הקארט, ואנשים לא הפסיקו את זה, לא המארגנים ולא טרוויס סקוט, ורואים מצילומים, אני לא יודע למה, ורואים שטרוויס סקוט רואה שיש בעיות, יש אנשים ש... כאילו אנשים שהם פשוט לוקחים, אתה יודע, מוציאים בטרף כזה, שמעבירים את על הגב כזה את הזה, ומסתבר שזה, אם אני לא טועה, גם גופה של מישהו,
והוא כזה, הוא רואה את זה, והוא ממשיך לשיר. אז עכשיו כאילו יש בלגן, אנשים מאשימים אותו, מאשימים את אלה שירגנו, והרבה דברים כאלה, וגם אחד הדברים שמאוד מאשימים אותו בגלל זה, זה בגלל שהוא עודד את הדברים האלו, הוא הרבה פעמים באינסטגרם אמר, תקפצו, תבואו, והוא אוהב את זה שאנשים משוגעים שהם يعني, מתגנבים לדברים האלו, שהם קופצים מאחורי ברקייטים, כאילו חסמים כאלו של משטרה, והוא כאילו מאוד עודד את התנהגות כזאת, וברור שזה גם מה שקרה פה, ואז כזה הוא התחיל למחוק טוויטים ישנים שהוא עושה בשביל זה, ובאמת כאילו זה מאוד מאוד מוזר מה שקרה שם, וגם פורטנייט, כאילו, טיפה מצחיק, הם הורידו את האימוץ שלו, משהו כזה, הוא היה כאילו במשחק, משהו כזה, כן, ועכשיו זה כאילו מאוד בבלגן, אתה יודע, יש אנשים שמגנים עליו, יש כאלה שמאשימים אותו, לי נראה שהוא, יש לו אחריות מאוד גדולה על העניין הזה, אני לא יודע, אני עד כמה, אבל עדיף שיחקרו את זה. בארצות הברית, כשבהופעה מלכלכים על המשטרה, ואז זה מייצר הצסה וזה, אפשר אחר כך למנוע מהאמן הזה להופיע הרבה מאוד זמן, יש להם ממש חוק שמתעסק בזה. אגב, הוא נעצר, הוא נעצר, היה לולה פלוזה, ממש כזה לזכור שהוא, הוא גם עודד כזה אנרכיה כזאת, והם עצרו אותו, וכאלה. כן, בארצות הברית הם מאוד, מאוד... סטריקטד עם החוקים האלה. והוא ראפר סופר מפורסם בין הצעירים הכי גדולים שיש היום. מי זה? מי? טרוויס סקוט, אתה לא מכיר? כן. לא, לא מטר, אבל כן. כן, אני גם לא אהף עליו, אבל... טוב, זה חבל. מצאתי בשבילך, איגל, מצאתי בשבילך תמונה של דניס דה מנס של מהג'ינס, תראה. תודה, וואו, מדהים. כן, זה היה. מדהים, תודה רבה לך על זה. זה כאילו דני השואל, זה הזכיר לי עוד חדשה ששמעתי השבוע שאנחנו לא הכנסנו כי לא יודע למה האמת היא, אבל שיש התקדמות בכל העניין של אליק בולדווין. אתם שמעתם מה קרה לעוזר, לא לעוזר הבמאי, לעוד חבר צוות של ההפקה השבוע שסגרו את הסט. היה עוד אירוע או שזה... כן, היה עוד אירוע. סגרו את הסט, ואחד האנשי ההפקה הלכו לסט לסגור אותו, לקחת ציוד או משהו כזה, ננשך על ידי הכביש ארסי, וצריכים להוריד לו את היד. בסט הצילומים היה הכביש ארסי, שבגללו צריכים להוריד יד של מישהו להפקה. אולי המקום הזה... מקולל. פשוט מקולל, באמת. יעשו סרט על זה בטוח, באמת, זה דפוק, פשוט דפוק. אתה חושב ב-LTV היה פרק של סט מקולל, שהיה איזה תסריטאי עצפני שהוא כזה לא יודע מה, התאבד או משהו כזה, ואז הוא הרס את הסרט, או שהוא היה קוסם, אני לא זוכר מה זה היה, אבל הוא עשה כאילו גרוחות כאלה, לא משנה. זה כזה דפוק, באמת. מבטיח לך שיהיה איזה סרט מעולה. על זה, סרט כן. על הסט. אם יהיה סרט. לא, כן, לא צריך, אפילו לא צריך שיצא סרט. יהיה עוד איזה כמה שנים יצא. כן. טוב, אז אנחנו, כן. זה כל החדשות שלנו להיום? זהו? כן. זהו. אז זה השלב שאתם צופים יקרים שלנו, אתם קהילה מדהימה שלנו, יוצרים את התוכן של הפודקאסט הזה. טובי האנשים שלנו. והאנשים שלנו עברו בשדה היוטיוב, בשדה האינטרנט, בכל ה-W'ים, עברו בכל שדות ה-W'ים למיניהם, ועם פינצטה בחרו את השאלות הכי טובות שקיבלנו, השאלות הכי טובות שמעוררות מחשבה, מעוררות דיון ומעוררות תוכן, ואם גם אתם רוצים שאנחנו נעלה מעוררות דיון, ואם גם אתם רוצים שנענה על השאלות שלכם, אתם מוזמנים לשלוח לנו אותם בפודקאסט, בדיסקורד, סליחה, בשרת הדיסקורד, אינסטגרם, פייסבוק, או בתגובות ביוטיוב, איפה שבא לכם. וכמובן, אם אתם רוצים שהשאלות שלכם ייכנסו לסרטון 20 שאלות על, אז רק תרשמו השטג 20 שאלות על, ואנחנו נבחר את השאלות הכתובות. בתגובות ביוטיוב, בדיסקורד. חשוב להגיד, לא הרבה אנשים יודעים, ביוטיוב אם אתה עושה אשטג, אז אלגוריתם מסנן את התגובות האלו. לא מראה לך, צריך להיכנס
המתנה וכאלה, כן, אז אם אתם עושים אשטגים, תדעו שאנחנו לא רואים את זה, צריכים להגיע למקום מיוחד. אז לא לעשות אשטגים, פשוט תעשו 20 שאלות. תעשו אשטג רווח, כאילו אשטג מזויף, כן. איזה קטע, לא ידעתי. גם קיצורים אגב. אבל זה יותר נוח, שתעשו אשטג 20 שאלות זה, ואז אנחנו נוכל לראות רק את השאלות האלה, כשניכנס לשם. כן, אבל אתה תמיד שוכח להגיע למקומות האלה. אני, מדי פעם אני נכנס, אני אומר, כתבו לי לפני זה 200 שנה. איפה טובי אנשים? אני אכן טובי אנשים, ובגלל זה הזהרתי אתכם. לא לעשות את זה. אגב, אם עושים מלא סימני קריאה, איזה 20-30, לפעמים אנשים עושים את זה, לא בקטרה, פשוט תודה, הם כזה, לא... הם מתלהבים, אז זה גם שולח את זה לספאם. זה גם שולח לשם, זה בתור ספאם כזה. זה נכון, נכון. אך, יוטיוב, איזה אלגוריתם איכותי יש לו. אז השאלות הכי טובות שיכולנו למצוא, הם, הוא... אז השאלה שאני, האמת, רציתי לפני הרבה זמן, פשוט... כל פעם לא היה לנו זמן, של סקארו אחד ביוטיוב, אגב הוא גם איתנו אבל בפודקאסט הפעם, זה קצת טוב, אז הוא שואל, מהו הסרט שהכי בכיתם בו? ואני אקרא את זה לסרט, סדרה, אנימי, whatever, משחק. במבי, סתם, לא... במבי, לא. כולם זה במבי. מתן במבי, כן? לא, אני... אתם רוצים שאני אגיד? אני באמת, באמת, אף פעם לא יצא לי לפקוד בסרט, אני לא... אני לא רגשן בטח לא בסרטים. וואי, שמעת שינדלר? הבעיה שלי הפוכה ממך, אני בכיתי בכל כך הרבה סרטים שאני לא יודע איפה הכי הרבה. דניאל, יש לך... אני לא יודע מה הכי, אני יודע מה האחרון, שבכיתי בו בצורה מכובדת, בו נגיד ככה. לא מזמן יצא סרט של ויולט אברגרדן, זאת אנימה. שהייתה בנטפליקס, את הספיישל וזה, וזה הסתיים בסרט. ובסרט, זה כזה ב-1800 ומשהו, רק בעולם אחר, כאילו עם היסטוריה ומדינות אחרות, ויש תפקיד, כאילו הדמות הראשית ויולט, היא כותבת מכתבים של משהו, יש כזה תפקיד, עבודה כאילו שנקראת דול, שזה בדרך כלל אנשים שהם, אנשים לא יודעים ממש לכתוב מכתבים, אז הם באות ומנסחות בשבילם מכתב לשלוח לאהוב, או דברים כאלו, או לבן משפחה שהם הרבו איתם, דברים כאלו. ואז הם מנסחות את מה שיש להם על הלב. ובסרט הזה יש ילד שהוא חולה סופני. וואו. והוא לא יודע איך להגיד שלום להורים שלו, אז הוא מבקש ממנה לנסח את המכתבים, לכל אחד מהבני משפחה שלו, שאחרי שהוא כאילו ימות, הם יפתחו את המכתב והם יקראו כאילו. אז כאילו, כשדברים קורים, וכאילו זה לא ספוילר, כי הוא חולה סופני, אתה יודע את זה מההתחלה שאתה פוגש אותו, כי זה חלק מהעבודה שלה. היא כאילו, היא באה ולעזור לו, והוא הביא לו. אוי, יפה, יפה. והוא הביא לה כאילו אגורות, כן? אז היא כזה, בהתחלה הוא אמר, אין לי הרבה כסף, קחי את האגורות האלו, אז היא הסכימה כאילו, כי היא רצתה לכבד אותו. וכשדברים קורים, שמה, אני פשוט לא יכלתי לנשום, כאילו, זה היה ממש עצוב, זה כזה, זה היה, איך שעשו את זה, זה נגע בך, זה לא היה מניפולטיבי, זה פשוט הרגשת את זה, כאילו, עשו את זה טוב, זה אנימה נפלא, מאוד יפה, ומאוד כאילו נוגעת ללב, ובלי שום קשר רק לדבר הזה. מתן, יש לך? לא, לא, באמת, אני לא חושב שאי פעם בכיתי בסרט. אוקיי. לא. אז... לא. זה... כמעט שינדלר, מתן, לא בכית. לא, באמת שלא, באמת שלא. טוב, מה, אני אגיד... טיטניק. מה? אני מה זה... מה זה מבטי? אני מה זה מבטי? כי אני בוכה באמת כמעט כל סרט שאני רואה שיש קטע מרגש, אני בוכה. נגיד, איך קוראים לסרט האחרון של סוני? מרשלס ורשלס דה משין? לא, זה... משהו כזה, ויסרס, כן. לא, לא בכית במרשלס ורשלס דה משין. אני כן, אני בכיתי. באמת שכן. מה, מהילדה הזאת? מהילדה עם הקטע שלה עם אבא. שאבא אומר לה שהוא אוהב אותה, אני בכיתי. וואו. כן, זה היה קטע מרגש. ויכול להיות שזה הבעיות הפסיכולוגיות שלי, אבל בכיתי. כן, כן. אגב, היה בוויולט, טוב, לא, תמשיך אחרי זה, נגיד, יש עוד מקרה שבכיתי ממנו? עידוק גם כותב את זה, שהוא גם בחר זה, וזה בסדר גמור, זה היה קטע מרגש, הייתה בו בנייה
הייתה בנייה ממש טובה, אני ממש זה. עוד רגע שאני זוכר שממש פרצתי בבכי וזה היה מביך. לא! יש לי! יש! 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 יש לי! אוקיי, אני יודע מה הסיפור שאני הולך לספר. בדרך כלל הייתי מספר את זה לפני הפודקאסט, אבל אני אספר את זה פה. ממש רגע, שבועיים לפני שהתחילה כל העניין של הקורונה, הייתה הקרנת בכורה של... איך קוראים לסרט הזה של פיקסאר? הזה שמציעים למסע? פורוורד. ידעתי שתגיד את זה, אני חיכיתי. אונוורד. אונוורד, אונוורד, אוקיי. אונוורד. כל כך מתאים לך לבכות מסרט של פיקסאר. אני הולך לעשות... אבל פה זה בגלל ה... שנייה. אני הולך לעשות טיפה ספוילרים, לא באמת ספוילרים, סרט של פיקסאר, מדהים. מדהים, באמת. חבל שכל העניין של הקורונה הרסה את הסרט הזה. אז אני הלכתי לראות את זה בלי דניאל, הלכתי להקרנה הזה. לא, הלכנו ביחד. הלכנו ביחד? זה, בקי, יש פרנט איילון. ים שישי. איזה הוא בכית על הכתף של דניאל, ואתה אפילו לא זוכר את זה. אוקיי, תקשיב, אז הלכנו, כי אני לא זוכר שדניאל היה בסיפור הזה, ואני... אתה מבין מה זה? אז הלכנו לזה, וזה היה, וכל הסרט זה מספר על עולם פנטזיה כזה, שיש שם כל מיני יצורים וזה, ואז יש שני אחים ואמא חד-הורית, שהאבא נעלם בגיל מאוד צעיר למשפחה, ואז יש איזשהו קסם להחזיר את אבא, וכל המסע, אני לא רוצה להרוס, כל המסע הוא עם האבא והזה. ואנחנו יושבים, ומאחורינו, ישב מישהו, איזה מבקר מאיפשהו, אני לא יודע מאיפה, והוא הגיע עם הילד שלו. ותוך כדי הסרט, הילד מביא כל מיני קומנטים כזה, מה, אבל איפה אבא נעלם? ואז, וכאילו, האבא שלו, כאילו, שיושב מאחורינו, מסביר לו את כל הדברים האלו. ואז יש באיזשהו שלב, הוא אומר לו כזה, אתה רואה? הוא לא למד לרכב על אופניים, כי אבא שלו אף פעם לא לימד אותו. ואז אני כזה... כזה תפסתי את עצמי, אמרתי, אני לא בוכה, אני מחזיק את עצמי, אני לא בוכה. ואז היה איזה רגע שהם מדברים... מי לימד אותך לרכב על אופניים? אף אחד למדתי בעצמי. ואז היה רגע בסרט ממש מרגש שאימא שלהם עם אם חד-הורית, ואני יודע את זה מניסיון אישי, והאם חד-הורית נותנת איזשהו... מונולוג מדהים על איך זה להיות אם חד-הורית, ולא משנה, אני לא רוצה להיכנס לזה. אני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה היה ממש מונולוג טוב, ואני באותו רגע, באמת, כאילו, וזה היה עם משקפיים תלת ממד, תודה רבה, תודה לאל שזה היה עם משקפיים תלת ממד, ואני באותו רגע... הוא מחזיר את המשקפיים רטובות אחר כך בדוכן הזה. אני מחזיר ורק לפח בצד. ואני פורץ באמת ברמה. ואני יושב שם, באמת מוציא קולות כאלו, ואני מרגיש שמישהו יושב ל... יכול להיות שדניאל ישב פה, אבל אני פשוט זוכר, מישהו ישב לידי לצד ימין ועשה לי כזה, כאילו... הכל טוב? ועשה לי פשוט בכתף כזה. דר, הכל בסדר. ואז כשיצאנו, היה שם גם בלונים בחוץ. חילקו בהקרנת בכורה, היה בלונים. אז אני יוצא, כולי דמעות מהסרט, וגם הסוף כאילו רצח אותי, באמת, בכיתי, פיצוצים בסוף, באמת. אני יוצא מהסרט, כולי דמעות, העיניים אדומות, הולך לאיפה שהבלונים, לוקח בלון, הולך הביתה, כי הבית שלי מרחק הליכה משם. לוקח את הבלון, הולך בבכי הביתה עם בלון, זה היה סרט כזה טוב, באמת. זה היה קטע שאני אזכור לכל החיים. אם הייתי שהייתי כל כך מצלם אותך, הולך עם בלון. אני לא שמתי לב לכל זה. אני באמת פרץ. תקשיב, אני לא יודע איך, בגלל זה אני זכרתי שלא היית, כי אני חשבתי אין סיכוי שדניאל לא שמע את זה. כי אתה מכיר את זה שאתה בוכה ואתה כזה... ככה, ואתה מכיר את הבכי ההיסטרי של עם הגלגול והכל, אני הוצאתי את זה ממש. היו הרבה ילדים, אז אולי חשבתי שזה אחד מהם. יכול להיות, באמת, יצא לי בכי היסטרי שם. קיצור, כן, אז אונוורד. מדחיק את החוויה, הוא איכשהו שמע אותך, מתחיל לבכות, הוא קם, עבר כיסא.
Onward זה, אני חושב שזה הסרט שבכיתי בו בזמן האחרון הכי הרבה. טוב, למרות שהיה עוד סרט, Speed Cubers. דוקומנטרי מדהים. איזה סרט טוב זה, וואו. דוקומנטרי מדהים בנטפליקס על זה. ילד עם קצת מוגבלויות, שלא מוגבלויות, הוא כזה אספרגר כזה. תסמון, לא, לא אספרגר, תסמון הדאון, אוטיזם, כאילו אוטיזם, סליחה, אוטיזם. אבל הוא בתפקוד מאוד מאוד גבוה. כן, עם אוטיזם בתפקוד גבוה. הוא ספיד קיובר מטורף, הוא מנצח, הוא מתי שהוא מנצח את ה... את האליל שלו, כאילו, הספיד קיובר שהוא האליל שלו, זה דוקומנטרי לגמרי. והם נפגשים כאילו, וממש נוצר ביניהם קשר מדהים, באמת סרט מרגש. אם אני לא טועה, מיכל בכתה בסרט. אני בכיתי בדוקומנטרי הזה, באמת, ישבתי אצל אנה, זה היה כשלא גרנו ביחד. הלכתי אליה לבית וראיתי איזה אצלה בזמן שהיא עבדה. זה יצא מזמן. זה יצא לפני, בתקופת הקורונה, לפני שנה וחצי. נכון, נכון, צודק. ואני ישבתי אצלה על הספה והיא עבדה למחשב לידי, ואני באמת בבכי, ואני מנסה להסתיר את זה ממנה, וזה היה גם ממש מביך, זה דוקומנטרי. מתי רגע, תראה רגע בוואטסאפ. טוב, נעבור לשאלה הבאה. עוד שזה, לא משנה, עזוב מתן, עזוב. שאלה הבאה היא של בלק ווידו. אז היא שואלת, אם יכולתם לבחור סרט או קומיקס או ספר או מנגה או אנימה או משהו כזה אחד שכל בן אדם חייב לראות והייתה לכם האפשרות להכניס את זה לתוכנית לימוד של משרד החינוך, מה זה היה? לא, יש לי הפרעות קשב וריכוז, תקצר, לא הבנתי, מה? אם הייתם יכולים להכניס סרט, סדרה, whatever, למשרד החינוך? כן, לתוכנית לימודים שכל ילד יראה, כאילו, כל תלמיד. לא, אני הקראתי מה שהיא כתבה. הבנתי. מה, אני יכול לרמות קצת? אני יכול להגיד גם אלבום מוזיקלי? לא, מה ילדים ילמדו מזה? נו, באמת. תקשיב, אני באמת חושב שכל תוכנית לימודים צריכה באחד מהשיעורים ללמוד על The Wall של פינק פלויד. באמת פשוט ללמוד על זה. אבל יש את הסרט, אתה יכול פשוט את הסרט. הסרט מסביר את הכל מעולה. כן, אני פשוט חושב שאתה מקבל חוויה שונה. אתה מקבל חוויה שונה מזה שזה. מזה שאתה שומע את זה ומנסה לנתח את זה בעצמך. זה פשוט אלבום כזה טוב שאומר הרבה, The Wall של פינק פלויד, אבל אם לא אלבום מוזיקלי, מה הם ילמדו מזה? תחשוב שאתה רוצה משהו חינוכי, לא מבין כאילו מה הרציונל שלך. זה הרבה. אחד, זה מספר על החיים. יש המון. יש הרבה כיוונים, לא משנה, אבל בגלל שאנחנו לא מכניסים את זה, משהו אחר שאני יכול... משחק, סרט, קומיקס, whatever. דניאל, יש לך משהו? לי יש. ואגב, בשאלה הקודמת הזכירו את זה, נראה לי Silent Voice, זה סרט אנימה שיש אותו בנטפליקס, מוזמנים לצאת, יש לי פה את המנגה, והסרט / מנגה הזאת, זה על ילדה חירשת שהיא מגיעה לבית ספר, והילד שהוא הפרוטגוניסט, הדמות הראשית, הוא כזה בריון כזה, והוא צוחק אליה ודברים כאלו, ואז היא עוברת בית ספר. בגללו, כאילו בגלל כל הדברים שהוא עשה לה. עוברים שנים ודברים כאלו, והוא אף פעם לא חזר להיות איכשהו, כאילו מאוד בדיכאון, anxiety, חרדות ודברים כאלו, ואז היא כזה, היא חוזרת לבית ספר, הם חוזרים ללמוד ביחד, והוא כזה צריך להתעמת עם מה שהוא עשה לה, ואיכשהו התנהג אליה, וזה סרט מאוד מאוד נוגע ללב, מאוד מאוד יפה, ש... אני חושב שאם כבר בשאלה הזאת שמדברים על חינוך ולהכניס למערכת ללימודים, אני חושב שזה סרט שבאמת מאוד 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 כדאי להראות אותו בכיתה. אני חושב שדווקא לתלמידים זה הכי רלוונטי אליהם, במיוחד, אתה יודע, כיתה ח' ט', דברים כאלו. אתה יודע, חרמות ושטויות כאלו. סרט מדהים, באמת יפה, אז תצאו אם לא תפיתם. מדהים. זה הזכיר לי אגב Good Will Hunting, אבל אני לא רוצה להכניס... מתן, יש לך משהו? אני כאילו
רק ספרים? שוב, לא, לא זה? לא, ספר, סרט, משחק, סדרה, קומיקס, כל דבר. עדיף, עדיף סרט, עדיף כאילו משהו קצר שאתה ריאליסטי לתת כאילו כיתה. מה, לא צפיתם שום דבר בסרט, אני זוכר שצפינו. אולי אתם מכירים, יש, זה גם הצגה וגם סרט, יש כאילו, ספר סליחה, יש על זה הצגה מעולה. צ'כוב, השחף של צ'כוב. לא, המקרה המוזר של הכלב בשעת לילה. וואי, זה נשמע לי ממש מוכר. אני ראיתי את ההצגה, לא קראתי את הספר, הספר כאילו מאוד זה, מדובר על ילד שהוא על הספקטרום, הכלב של השכנים מת, והוא יוצא למסע לגלות מה קרה לכלב של השכנים. וזה ספר שמדבר על, על קשיים של ילדים בתוך חברה, בתוך כל הקשיים, ובנוסף לכאילו קשיים של ילדים, מוסף פה, יש פה ערך מוסף של, של הילד שהוא על הספקטרום. אני חושב שזה משהו שבאמת, אני חושב שהיום נכנסנו לתקופה שאנחנו באמת קצת יותר מבינים את כל הנושא הזה של, של ילדים שפחות מצליחים להתחבר בחברה, וזה לא חייב להיות ספקטרום, אתה יודע, זה יכול להיות כל ה... כמו שדניאל דיבר על חרמות, על ילדים שהם פחות חברתיים, ילדים שיש להם בעיות קשב וריכוז, ילדים, ואפשר להגיע עד ספקטרום. ואני חושב שזה, אני חושב שזה סרט, סליחה, הצגה או ספר, שממש ממש נותנים לך ראייה אמיתית מנקודת המבט של ילד על הספקטרום, איך הוא רואה, חווה, מרגיש את הדברים שמסביבו, לדעתי חובה, חובה לכולם לקרוא את זה. ההצגה יותר טובה. נקודה טובה. לספר. נקודה טובה. אני אגיד לך מה, אני ממש רוצה להגיד משחק, כי אני מזמן, מזמן אומר שחוויית הלימודים צריכה להפוך ליותר משחקית, בוא נגיד את זה ככה. כלומר, אתה... אתה בכיתה, אתה ברמה ככה, אתה עושה שיעורי בית, אתה מקבל אקספיריאנס. כאילו להפוך את החוויה של הלימודים, של משרד החינוך, של בית ספר, להפוך את זה למשחק. ואז עם כל הנקודות האלה... אתה יודע משהו ממש מעניין? נו. אני בכיתה תיתר, אתה בוחר מגמות וכאלו. אני בהתחלה בחרתי קרימינולוגיה. בוחר קלאס. הנה, נו. כן. ובכיתה של קרימינולוגיה, אצלנו בבית ספר... היה מורה שהוא עשה תוכנית לימודים לבגרות, שונה לגמרי משאר הבתי ספר, והוא קיבל אישור מיוחד ללמד בדרך אחרת. Okay. ואיך שהוא לימד, הוא לימד בעזרת סרטים על תופעות קרימינולוגיות, איזה, אתה יודע אם זה סרטי פשע, או אנשים שיש להם הפרעות נפשיות, וכל מה שקשור לקרימינולוגיה הוא כל פעם מדגים לפי סרט. היינו צופים בסרט או בחלקים גדולים, אז זה דווקא אחד ה... אני בסוף לא המשכתי כי זה התנגש לי עם דברים אחרים, אז ויתרתי על זה, אבל זה דרך סופר מעניינת ללמוד דרך סרטים. אגב, כן, אני יודע, אני נגיד בכל בסוכנות היהודית כשעבדתי, שעברנו קורס זה הדרכה, אז ראינו מולן ולמדנו על, על דברים דרך מולן. אני יודע ש... איך קוראים לזה? Move it forward, pass it forward. גם זה, באמת ראינו בקרימינולוגיה. כן, שזה Good Will Hunting. אבל אני רוצה שנייה לחשוב על משחק. משחק שיכול זה, כי אני באמת חושב שאפשר ללמוד הרבה יותר ממשחקים. משרטים, יש לזה פוטנציאל חבוי שאנחנו עדיין לא משתמשים. משחק שיכול... וואו. משחק, צ'אט, תעזרו לי. משחק שכדאי להכניס... זה כל כך משנה מה אתה אוהב בחיים בשביל לקבל את המשחק שבאמת מתאים לך, כי זה כל הרעיון של משחקים. משחק הוא גם פנטזיה וגם real life וגם כל כך הרבה דברים שאתה לא יכול להגיד זה חובה לכולם לשחק בשביל ללמוד משהו. אני חושב שמשחקים הם כל כך מורכבים, נגיד ספר, כל אחד יכול להפיק ממנו משהו. זאת אומרת, אין הרבה ספרים, עזוב שנייה את העולמות הגדולים, כאילו את הפנטזיה ואת הדברים האלה, עזוב אותם שנייה בצד, אבל רוב הספרים, רוב הסדרות, רוב מה שאנחנו צורכים, התוכן שאנחנו צורכים, הוא מאוד מותאם לקהילות מאוד מאוד גדולות, להרבה מאוד אנשים. ואני חושב שמשחקים זה בדיוק לא ככה, זה מותאם לאנשים נורא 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 ספציפיים.
וקשה לראות משחק שאפשר לשים על הטייטל ולהגיד זה מתאים לכולם. אוקיי. אוקיי, יש לי משחק אחד, יש לי פשוט רשימה של כל המשחקים הכי טובים ששיחקתי בהם אי פעם. אני באמת חושב שאפשר ללמוד הרבה הרבה ממשחק, כן, אבל זה אולי לכיתה י"א-י"ב. משחק שקוראים לו קטרין, משחק מאוד לא מוכר, הוא משחק מאוד מאוד ספרותי. מאוד מאוד ספרותי. זה משחק אנימה, זה משחק אנימה מנגה, כאילו זה משחק בסטייל אנימה. זה ויז'ואל נובל, כאילו הכוונה? לא, זה לא ויז'ואל נובל, זה ממש לא ויז'ואל נובל. לא ויז'ואל נובל, נו, כן, ככה קוראים לזה, ויז'ואל נובל, לא ל... ויז'ואל נובל, תיכנס, תראה טריילר של זה, כל מי שזה, שוב, אני לא ממליץ את זה לכולם. זה משחק יפני, אז אולי הכוונה. כן, זה משחק יפני, שמדבר על מישהו שיש לו חברה שקוראים לו קאטרין, עם קיי, ואז הוא מתאהב במישהי שקוראים לה קאטרין עם סי, וזה משולש אהבה. זה משחק מאוד ספרותי, והוא מדבר על חלומות. כל המשחק בעצם מתנהל, הגיימפלי עצמו מתנהל בתוך החלום שלו, וזה בעצם מפרש איך הוא רואה את המציאות דרך חלומות שלו. זה משחק מאוד ספרותי. ואני חייב להגיד שקרבל ספייס פרוגרם זה גם משחק שאני הייתי מכניס לתוכנית למשרד החינוך. אני למדתי מקרבל ספייס פרוגרם כל כך הרבה על, לא על חלל, כאילו גם על חלל, אבל בכלל על אסטרונאוטים, על מכניקות וכל זה. כן, תחשוב איזה פרויקט מגניב זה יכול שה... אתה קונה לתלמידים שלך, ל-20-30 תלמידים, גישה לקרבל ספייס פרוגרם, הם משחקים איזה כמה ימים, ואז בונים פרויקט על בסיס מה שהם למדו. איזה... כי קרבל ספייס פרוגרם הוא מאוד מאוד מציאותי, מאוד מאוד מציאותי, באמת. עכשיו בוא קח צעד אחד אחורה, מקרבל ספייס פרוגרם, ותחשוב על מיינקראפט, ששם אתה יכול ממש לעשות מה שאתה רוצה. הבעיה היא שאתה לא מגדיר פה למה זה כאילו משחק כל כך טוב ללמוד ממנו, כי יש יותר מדי חופש. זה לא משחק שלוקח אותך לכיוון מסוים. זאת אומרת, אם אתה תיתן לילד מסוים אחד את המשחק הזה ולילד אחר, שניהם יעשו איתם דברים שונים. יכול להיות שאחד לא יוכל ממנו כלום ואחד יוכל להפיק ממנו המון. זה לא משחקים שמכוונים אותך, ובגלל זה אתה היום בגיל שלך אתה מסתכל עליהם בצורה מסוימת. איזה משחק אני שיחקתי הרבה בבית ספר? נו, Unreal Tournament. יש נכון את השיעורים המחשבים האלה שיש שהוא אף פעם אין מורה, אין מורה, אין כלום, ואתה כלום אנשים משחקים על הלן כזה, אתה יודע, זה ילמד אותך הרבה. טוב, נעבור לשאלה הבאה. כן, אז השאלה הבאה היא של גאולה, שאלה מדהימה. היא שואלת, מה התוכנה האהובה לכם במחשב? התוכנה האהובה לנו במחשב. כן, כן. מתן, מה התוכנה האהובה לך במחשב? סטים. סטים? מה התוכנה האהובה לי במחשב? להגיד את שלי, ותחשבו. כן, תתחיל אתה, אני אחשב. יאללה, התוכנה שאני חושב שאני משתמש בה הכי הרבה, אני התחלתי להשתמש בה בכיתה A, אוקיי? בכיתה A בבית ספר. אחד הדברים שגיליתי במחשב בבית ספר, לא יודע למה היה שם, פוטושופ. מכיתה A אני משתמש בפוטושופ. התוכנה אהובה לך. אהובה עליי. אני הייתי, אתה לא מבין כמה חתימות הייתי עושה בפורמים שונים, זה היה פעם אטרף, ואז FXP ושטויות כאלו. אטרף זה לא החתימות הזה שנפרץ עכשיו, תיזהר. לא, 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 לפני, היה פעם. לפני ש-FXP היה אטרף. כן, אני זוכר. אחרי נאנה 10. לגמרי. אני יודע. אגב, היה להם את הלוגו הכי מגניב בעולם, עד עכשיו אני לא ראיתי לוגו כזה, לבנים כאלה שמתפרקות, דברים כאלה. זה נורא מצחיק אותי, ש...
כל האנשים שאני מכיר שהם באמת טובים בפוטושופ, אבל הם לא קשורים לצילום, כי אני למדתי פוטושופ, כי התחלתי עם לייטרום, ומזה כאילו הגעתי לפוטושופ, ואני לא אוהב פוטושופ, כי זה נוגד את כל מה שאני מאמין בו מבחינת צילום, אבל כל מי שאני מכיר שהתעסק בפוטושופ, זה בגלל פורומים, בגלל שהוא היה עושה באנרים לאנשים. זה עושה באנרים, חתימות, דברים כאלו. זה שתי אפשרויות. הייתי משתתף באתגרים, וזה... קיצר, מכיתה A הייתי עושה את הדברים האלו, ואז אתה יודע, זה נהיה יותר חשוב בגלל הערוץ, כי אני עושה תאמנל, לכל סרטון צריך לעשות תאמנל, אז עכשיו גם לפודקאסט, דברים כאלו. אני משתמש, נראה לי, בפוטושופ, זה התוכנה שאני משתמש בה הכי הרבה, חוץ מלא יודע, חום, דברים כאלו. אבל אני חייב להגיד שלאט לאט, אפטר אפקט, מתחיל לאהוב יותר ויותר, במיוחד כאילו, אני מאוד חששתי לעבור לזה בעריכה של הסרטונים, כי אתה עודדת אותי לעבור לזה, כי לפני זה הייתי עושה בפרמיר, אני כל כך אוהב לערוך שם, באמת כל כך הרבה כיף, לא יודע, אתה נהנה, אתה גם מוצא דברים כזה, מאוד מסודר, כאילו מאוד, מאוד כיף, ואני, אבל עדיין פוטושופ, אני לא יכול להחליף. וואלה, עוד איזה שנה, שנתיים, והם יהפכו לאחד. יהפכו לאחד. מתן, התוכנה אהובה עליך? יש לי כאילו תוכנה אחת שהיא לא באמת תוכנה, זה הסטרים דק, שזה תוכנה בתכלס, אבל זה איזשהו רכיב, כן. אני, מאז שהתחלתי להשתמש בסטרים דק, אני פחות במקלדת, כאילו כל הפודקאסט לא נגעתי במקלדת, כי אני לא צריך כל מה שאנחנו עושים, זה הכל קורה מהסטרימדק, אבל גם בזמן משחק, וכל דבר שאני עושה על המחשב, הסטרימדק תמיד זה ה-go-to שלי, אני מנמיך משם, מגביר משם, משנה את המסכים, שולט בהכל, באמת אחד הכלים הכי, באמת שהכי שיפרו לי את השימוש במחשב, אני משתמש המון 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 במחשב במהלך היום. אני מה זה מבין אותך, הדק עריכה שלי, הלופ דק, כן. הוא מציל לי את החיים באמת, הוא כל כך עוזר לי, כן, בעריכה וזה מדהים. רק לי ענה. כן, כן. והתוכנה השנייה שבאמת באמת באמת בלעדיה, אני לא יודע איפה הייתי, זה ווינאמפ. אין מחשב, אין מחשב עד היום שהדבר הראשון שהתקנתי בו, אחרי שהתקנתי כרום, לא היה ווינאמפ. זה נכון, זה נכון. אני חולה על ווינאמפ, אני שומע, זה בין התוכנות היחידות שעובדות ממש טוב עם פלאקים, יש לי רק פלאקים במחשב, אני לא שומע מוזיקה אם זה לא פלאק, כי זה מציק לי, ואני חולה ווינאמפ, זה הסדר הכי מופתי שאי פעם היה לי מבחינת מוזיקה, אני אפילו משתמש בווינאפ הקלאסי, כאילו יש לי את זה הקלאסי. עכשיו ראיתי שמישהו הוציא, הוא עיצב לא זוכר, נראה לי בתלת ממד, אבל הוא מוכר את זה, את כאילו את הרדיו כזה שנראה כמו הווינאמפ, שזה הולך לשלוט במחשב, כאילו זה מתחבר עם USB למחשב, ונראה לי, מה זה בא לי לקנות את זה? כאילו, זה בטח יעלה מלא כסף, אני לא אקנה את זה, אבל מה זה בא לי לקנות את זה? זה רעיון החמוד. זה יהיה כל כך מגניב להשתמש בווינאמפ, כאילו, הוא גם ייצב את זה ממש ממש יפה, אני תכף אחפש את זה בזמן שאתה תספר לנו על התוכנה שלך, אבל ווינאמפ וסטרים דק, זה מצחיק, כי זה שני, אחד משנות ה-90, ואחד ממש ממש חדש. ואחד ממש עתידני וזה. לגמרי. טוב, אתם יודעים מה התוכנה האהובה עליי במחשב? התוכנה הכי אהובה עליי שיש במחשב, וCinema 4D. באמת, באמת, אני אוהב אותה, ואני אוהב אותה בגלל התוכן שיש בה, זה הדיסקורד שלנו. ואם גם אתם רוצים להיות חלק מהדיסקורד שלנו, אתם יותר ממוזמנים להצטרף לדיסקורד בלינק למטה. אני יודע מה אתה עושה, אתה רוצה לדיסקורד בגיק ועושה... אז אני יודע, אני מבין אותך. 2021, היר הייקום. חבר הגיקוורס הכי טוב, חבר הגיקוורס הזוכה לגיקוורס הזהב 2021. אז אם גם אתם רוצים להצטרף אלינו לפודקאסט בלייב, אתם יותר מוזמנים להצטרף ללינק בשרת, ללינק לדיסקורד למטה בתיאור לסרטון. ואם אתם רוצים כמו סופרים לדבר על חדשה שקרתה השבוע, אתם יותר מוזמנים לכתוב לנו את זה באינסטגרם, דיסקורד, פייסבוק, איפה שלא רק בא לכם, ופשוט תגידו, אנחנו ממש רוצים לדבר על זה באינסטגרם, בפודקאסט,
אנחנו נעלה אתכם בלייב כמו שהעלינו את סופרים ואת סנטקס בפודקאסט הקודם. וכמובן, כמובן, כמובן, אנחנו רוצים להודות לכל חברי המועדון שלנו, כמובן, כמובן, לכל הרובינים, ומזל טוב לעידו, עידו קיי, או עידוק, הוא אוהב שקוראים לו עידו קיי, אז עידו קיי, מזל טוב על ההצטרפות שלך. תודה רבה לכל... תודה רבה לתמיכה. תודה רבה לחברי אלומינטי שלנו, זוקו ו... ונראה דניאל דוידוב. ודניאל דוידוב, חברי האלומינטי שלנו, ממש ממש תודה רבה לכם, אתם לא מבינים כמה התמיכה שלכם עוזרת לנו בכל הפרויקטים המשוגעים שאנחנו עושים, גם הפרויקט שאנחנו מתכוונים לעשות לקראת הסרט של ספיידרמן, אנחנו עשינו סקר מה אתם מעדיפים, או היסטוריה של פיטר פארקר המלאה, כאילו 40 דקות סרטון היסטוריה. פיטר פארקר? או פיטר פארקר. פיטר פארקר. פיטה, פיטה פארקר. פיטה, אורי, פיטה. מאיפה זה? אני... נו, איך קראו? משחקי הרעב, מאנגר גיימס. פיטה, פיטה. כן, פיטה. אז או סרטון ענק של 40 דקות של פיטר פארקר, או 6 סרטונים על כל הסיניסטר סיקס. אז... מה שאתם תבחרו, וזה פרויקטים, שניהם פרויקטים מאוד קשים, ובזכות חברי המועדון שלנו, אנחנו באמת מצליחים לעמוד בדברים האלו, אז תודה, תודה רבה רבה לכולכם. אז תודה רבה לכל מי שהיה בפודקאסט הזה, תודה רבה לכל מי שראה ונשאר עד עכשיו, תשאלו שאלות, תשלחו לנו 20 השטג, 20 שאלות על, תשלחו לנו השטג, תשלחו לנו שאלות. אנחנו ניפגש בסרטון הבא ובפודקאסט הבא, ועד אז. תגיק.